כתבתי, אני בירושלים בדרך לפגוש את הרב שמואל אליהו. הוא רוצה שאגיד משהו בשמך? אז הוא כותב, תאחל לו בריאות וגם לך. הוא קצת גזען מטורלל, שמתפרנס מלהיות כזה. מה איבדת אצלו? אז אמרתי, אני הולך לבקר בעולמו, בתקווה שיבקר בעולמי, ושמשהו יזוז לכיוון אחר. לי אמרו שקשה להביא חילוני לדבר איתך, ושאף אחד לא מוכן לבוא לדבר איתך. אתה ביקשת, הזמנת אותי לבוא, והסתכלתי על כמה יוטיובים שלך, וראיתי שבאמת אין אף אחד שהוא בלי כיפה על הראש שמדבר איתך. אז אמרתי, אולי הגיע הזמן. תהיה ספתח. אבל אני רוצה לשאול אותך, מה אני עושה פה? למה הזמנת אותי? את האמת, שמעתי אותך, קראתי אותך, אמרתי, אני מרגיש שאתה מדבר אל הלב שלי. וזה מאוד, מאוד, מאוד חשוב לי, מכיוון שפוליטית אתה נמצא באגף הכי רחוק ממני, ואתה אומר, זה כזה הכי רחוק, אבל זה באמת מאוד קרוב. ואני חייב להכיר את הבן אדם הזה. חייב להכיר, כי באמת אני חושב שזה חשוב לייצר קשרים בתוכנו. ואם אתה מייצר בין שתי הקצוות את הגשר, אז אתה תפס את כל מה שבאמצע. לא? כן, זאת התקווה. זאת התקווה. זאת התקווה. אתה יודע, אם מישהו מסתכל על ההיסטוריה של עם ישראל, יודע שזה המפתח. כי הגמרא אומרת שכל החורבן התחיל בפיצול בין בני רחל לבני לאה. בין יוסף לדוד. וכל פעם שהצליחו לחבר את עם ישראל, אז הצליחו לצמוח ולפרוח. וזה ממש, אני ממש מרגיש שכל השביעי באוקטובר קרה, כי אנחנו התרחקנו יותר מדי אחד מהשני. ואני חושב שהנס הגדול שקרה לנו בשמחת תורה, לצורך העניין, או כמה שעות אחרי שהתחילה המלחמה, ושהצלחנו להתחבר. ממש התחברנו, וזה היה מדהים. לא כולם, לא? כן, נכון. הרבה, אבל לא כולם. העם. ברור שתמיד יש שוליים. אבל אני חושב שהעם כעם, בוא נאמר, צה"ל, שזה... מצד אחד התחבר, מצד שני התפלג, והתחילו תנועות גם בתוך הצבא, וגם הפגנות, וגם... כן, אבל גם... כאילו אפשר, זאת בחירה להסתכל על זה כהתלכדות, אפשר גם לראות את זה נכון. אבל אני חושב שאם יש שני אנשים בתוך נמר, בתוך טנק, בתוך פילבוקס, שמוכנים להילחם אחד למען השני, ואחד מברך על היין, ואחד לא מברך. אתה אומר, בדבר המהותי הם יחד. בדבר השני, לא, אתה הולך בלי כיפה, אני עם כיפה. יכול להיות, אבל אם יש דברים מהותיים שמחברים אותנו, אז זה הפרדה חיצונית. כן. אני רוצה להגיד, אולי לפני שאנחנו נכנסים לעומק השיחה, שאני פה על דעת עצמי, אני לא מייצג אף אחד. האנשים שסיפרתי להם שאני בא לפה, הרימו גבה? לא הרימו גבה, השתגעו, ניסו לעצור את זה. וזה האמת דבר שהייתי שמח לדבר איתך עליו. קרוב שלי אמר לי, בשום פנים ואופן אני לא מדבר איתך על זה, אני לא עוזר לך בזה, אני לא מכין אותך לזה, זה יותר גרוע מלדבר עם חמאס, אתה לא הולך לדבר איתו. אז אני אמרתי לו, תגיד, אתה רציני, הרי אתה בעד לדבר עם חמאס, אז לא נדבר עם איזה דוס? מה קרה? מה כבר יכול לקרות מזה? אחד אחר אמר לי, אתה תיזהר, כי אתה בלשכה שלו, אתה במגרש שלו, הכדור אצלו, הוא יכול אחר כך לשלוט בחומרים, הוא יכול להוציא דברים מהקשרם. עכשיו, כשצעדתי לי פה מהרכבת, כתב לי חבר שלא שמעתי ממנו הרבה זמן, אני אקריא לך את ההודעה. הוא כותב, חושב עליך ומקווה שהמצב טוב אצלך, שבוע טוב, מותק שלי. אז כתבתי, אני בירושלים בדרך לפגוש את הרב שמואל אליהו.
הוא רוצה שאגיד משהו בשמך, אז הוא כותב, תאחל לו בריאות וגם לך. הוא קצת גזען מטורלל, שמתפרנס מלהיות כזה. מה איבדת אצלו? אז אמרתי, אני הולך לבקר בעולמו, בתקווה שיבקר בעולמי, ושמשהו יזוז לכיוון אחר. אז הוא כותב, שום דבר לא יזוז, העולם שלו אכל את שלנו בישראל, ולא תהיה תקומה בדור הזה, וגם לא בדור הבא, לצערי. חוץ מזה, אני לא בטוח שאתם בעולמות כל כך שונים. בכל מקרה, אני מקווה שיהיה לך יום ושבוע טובים. ואז הוא ממשיך. אני לא יודע מה לחשוב על הפגישות שלך עם שונאי האדם האלו, שרואים בעצמם גזע עליון, ומסכנים למעשה כל יהודי בעולם, ונותנים נשק לכל אנטישמי בעולם, ומלכלכים ככה את היהדות, והורסים אותה. זה בן אדם שבכל מדינה שרוצה חיים היה אמור לשבת בבית סוהר, או עם הזיכרון אלחוטי בבית, אדם עם דם על הידיים. אולי אתה מעריך בצדק שהם כבר ישלטו כאן לנצח, ואתה רוצה להציל את חייך ביום שהם יחליטו להתנקש בנו. אבל בראייה שלי, אלו אויבי האנושות, ובטח הבחור הזה, יא אללה איתך בובי שלי, בחייאת, מה אתה עושה? אתה יודע, מספרים על רבי נחמן, שהיו לו הרבה מתנגדים. ויום אחד סיפרו לו על זה. אז הוא אומר, הם צודקים. אם הם מציירים אותי כמו שהם מציירים, גם אני הייתי מתנגד למי שהם מציירים, אבל זה לא אני. אז אני מרגיש שהקהל שלי, הציבור שממנו אני בא, בחיים לא יקשיב לך. לא, הוא לא, רק מהנראות שלך זה כבר שם נעצר. ואותו דבר אני מרגיש הפוך, שהציבור שלך לא יקשיב לי, והעולמות האלה לא נפגשים, ושאולי במפגש הזה תהיה הזדמנות בשביל המקום שממנו אני בא, ההורים שלי, להקשיב לך ולראות שאולי הסיפור מסופר אחרת כשזה מגיע אליהם מאשר ממה זה באמת, ואולי גם הפוך. ובעצם אני רוצה לתת הזדמנות לשמוע ממך משהו אחר. המטרה שלי בבואי לפה היא להזיז משהו בתקיעות ובסטגנציה שיש בין הפלגים בעם, ושאני מקווה שבדרך הזאת אני לא פוגע בכבודם של אף אחד, לא בכבודך שלך, ולא בכבודם של בני המשפחה שלי, וההורים שלי, והציבור שממנו אני בא, ואני מקווה שנצליח להוציא מזה משהו טוב. תודה. אספר לך דבר שקראתי במאמרים שלך, אולי, קודם כל להגיד שאני מופתע שאתה קורא הארץ, איך יכול להיות שאתה קורא הארץ? אתה מנוי? לא מנוי. אתה קורא הארץ ולא מנוי. תשמע, להיות מנוי זה לפרנס את אותה הארץ, ואני לא בטוח שאני רוצה. אבל לקרוא הארץ בלי לשלם על מנוי זה... לא, שלחו לי את המאמרים. מישהו אחר. זה חשוב לי מאוד לדעת מה החשיבה בשמאל. בשמאל, כן. זה בסוף, עם שלי בסוף, תשמע, כשהייתי בצבא, נלחמתי איתם, הייתי טנקיסט, אז באותו טנק, והבנים שלי והנכדים שלי נלחמים עכשיו, זה גם כן, באותו מקום, אנחנו כולנו עם אחד בסוף. אני אשמח לשאול אותך, איך אתה רואה שאפשר לצאת מהפלונטר שאנחנו נמצאים בו? הציבור שלי מאופיין פחות או יותר ברוח ההודעה שהקראתי לך, אנשים מדוכאים בבית ספר שהילדים שלי לומדים בו בפרדס חנה. יש קבוצה שאשתי הקימה בוואטסאפ, שקוראים לה מחשבות על רילוקיישן, וכולם שם שופכים את יגונם ודיכאונם ואת הרצון שלהם לברוח מפה. ואני הייתי במקום הזה לפני 7 באוקטובר, נסעתי עם עוד משפחה של חברים לחפש מקום לעבור אליו, היינו בספרד, ואני חוויתי חוויה אחרת שגרמה לי אחר כך לבחור להיות פה. אבל רבים מהחברים שלי וגם בני המשפחה שלי לא חווים את החוויה הזאת. ואני רוצה לשאול אותך, איך אתה חושב שהדבר הזה הולך להתפתח? כי מה שאתה אומר זה שיהודי הוא יהודי, ואתה קורא לאנשים לעלות לארץ ישראל, יש לך פודקאסט על זה, ובינתיים החברים שלי בדרך החוצה, הם לא רואים את מה שאתה רואה,
וכשאתה תגיד להם שאתה רואה משהו אחר, הם סביר להניח לא יאמינו לך. איך אפשר לצאת מהמצב הזה? אז היו כמה מפגשים שלי עם מה שנקרא הסביבה שלך, החברים שלך. לפני 7 באוקטובר נפגשנו עם הטייסים, הסרבנים, מה שנקרא, אלה שמובילים את הסרבנות. ונפגשתי הרבה פעמים גם בצפון תל אביב, עם קבוצות שהם היו נגד הרפורמה, בעד המחאה וכו'. מכל הפגישות האלה יצאנו, אני יצאתי עם תובנה, וגם החברים שלי יצאו עם אותו תובנה, שגם הצד השני, אני חושב, יצא כמוה. הם שונאים אנשים מדומיינים. הם מדמיינים עלינו משהו שלא היה ולא נברא. כשישבנו עם הטייסים, היינו 5 רבנים, כאילו, כאילו, מובילים, ראשי ישיבות וכדומה, עם 5 טייסים, ושאלתי אותם, תגידם, מה הכי מפריע לכם אצלנו? אמרו לו, יחס לאישה. אתה יודע, דוד, זה הכי הפוך ממה שאנחנו מרגישים. יש לי 2 בנות, 2 מלכות. כאילו באמת, בהתנהגות, בעבודה, במה שהן עושות, לא ש... בטבעי ככה גידלנו אותם. אני ממש רואה את זה הפוך, זה לא מתכתב עם פסיק מההוויה שלנו. זה לא שתגיד, 5% זה נכון ו-95%. לא, כלום. ממש לא. אמרתי שם למישהו, ואני מצטער על זה עד עכשיו, אמרתי, תשמע, אחי, הלוואי שתכבד את אשתך כמו שאני מכבד את אשתי. אתה יודע שנפגשנו עם חבר'ה בצפון תל אביב, אלה שמארגנים את המחאה, אמרתי להם שאני משלם בסים. כן, עדים שלי בצבא, כן, הנכדים שלי בצבא, יש לי 4 נכדים בצבא עכשיו. לא יכול להיות, שמענו עליך, מה שמעת עליי? איך אתה מרגיע את הציבור שמפחד, שאומר שלא יהיו בחירות? שהשלטון פה הוא מושחת, ושכשזה יגיע לרגע האמת, אז פשוט... אני מקווה שתאמין לי, בסיום השיחה, או בסיום איזה כמה שיחות בינינו, שזה החלום הכי רע שלי, לבטל את הבחירות. כי למה? כי קודם כל אני מאמין בבחירות, אני מאמין שאם אין בחירות, אז השלטון יהיה מושחת באמת. אני חושב שעכשיו הוא לא מושחת. אתה חושב שהוא לא מושחת? לא. אני חושב שאם לא יהיה בחירות, אז זה משחית. כוח משחית, זו אמירה שכתובה בתורה. לא צריך אפילו להמציא אותה, התורה מדברת עליה. וכל מה שאתה קורא בעיתון הארץ, על השחיתות השלטונית, וכל מה שאתה קורא שם, התחקירים, הרי בעצם הבעיה היא, שאתה משוכנע שאתה רואה את האמת, ואתה מחזיק בה, יש אמת אחת והיא אצלך. ואבא שלי אותו דבר. אני לא אומר את זה. לא? אתה לא אומר את זה? ממש לא. אז איך אתה אומר ש... אני לא אומר כאילו אתה קורא כתבה על שחיתות, על תחקיר שמתעד שחיתות בעיתון הארץ, ואתה אומר, זה שקר. לא יודע. יכול להיות שיש אנשים מושחתים. אני לא אומר שכולם בממשלה צדיקים, תיאורים, ממש לא חושב ככה. אני מקווה שכן, רובם הגדול, בסדר, בעיניי, אני מכיר חלק מהם, על חלק אני סומך, חלק אני לא סומך, נראה לי ברובם אנשים הגונים. אני לא חושב שכל האמת אצלי. אתה יודע מה? כל הגמרא היא כזאת. כל מי שלמד גמרא היא פעם בחיים, יודע שלא כל האמת אצלו. הרי א' ב' של הגמרא, א' ב' של המשנה, א' ב' של רש"י תוספות. יש לך רש"י, בא הנכד שלו תוספות, רבנו אותם, חולק עליו. בא רבי שמעון אומר משהו, בא רבי אלעזר חולק עליו. כל הגמרא מלאה מדו-שיח, נכון? למדת גמרא פעם. לא, אבל אני יודע את זה, אבל לא למדתי גמרא. רבי דוד, אתה חייב ללמוד גמרא. אין מצב. חכה, התחלתי בזקן, לאט לאט. לא קשור, תהיה דוס, תהיה הארץ, תבחר מה שאתה רוצה, אני אומר לך, אני אומר לכל מי ששומע אותנו. גמרא, זה דבר שליווה את עם ישראל 2000 שנה. אין רב בגמרא, אין רב שלא למד גמרא, בציבור הדתי כמעט כולם לומדים, מי שלומד דף יומי, מי שלומד דף בשבוע, לא יודע איך. שם כל החוכמה היהודית נמצאת, גם דרך ההגעה אליה, לא רק כאילו שורות, לא שולחן ערוך, מביא לך את המסקנות, אלא גם את הלוגיקה, איך הגעת לשם, צורת החשיבה, דרכי החשיבה.
גם אם מישהו לא רוצה להיות כופר, לפחות תדע במה אתה כופר. תכיר את מה שיש ביהדות, שתדע מה לכפור. תורי, סיימת? תורך תמיד. אני רוצה לשאול, איך יכול להיות שאני לא קראתי דף גמרא? אתה מייצג בשבילי את הדת ואת היהדות, ואני במחשבה היום על הדבר הזה חושב שבעצם אתם, אני עושה הכללה, עשיתם הכל כדי לגרום לי להתרחק מזה. אז אני צריך לחזור בתשובה. השיחה הזאת היא סוג של חזרה בתשובה בשבילי. כי אם יש נוצר כזה מרחק בינינו, ברור שאני אשם בו גם. ואני צריך לעשות את שלי כדי להסביר, אני לא כמו שחברים שלך חושבים. ואתה יכול לחשוב שאני משחק. לא, אני לא חושב שאתה משחק, אבל אני רוצה להזמין אותך, להגיד, אני באמת לא יודע, שווה לחקור את זה, חבל שזה מה שקורה. צריך למצוא דרך לעשות את זה אחרת. נמות ולא נתגייס. כן, המשפט הזה מהדהד לי. מטורף. בטח. נמות ולא נתגייס. אתם תלכו לצבא, זה מה שהציבור שלי שומע. אנחנו נשב פה ונלמד את התורה שלנו, שהקשר בינה לבין החיים שלנו לא קיים. אנחנו נגן עליכם, אנחנו נעבוד בזמן הזה נשאי מיסים, ונלך לצבא. ואתם תמותו ולא תתגייסו. הדבר הזה... מטורף, אולי הפחד מהחילון בצבא, זה... הפחד מהחילון בצבא. מביא אותם להגיד דברים שלא נכונים. בעיניי דברים לא נכונים. אני לא חושב שצריך לריב איתם. יש לי לפעמים יצר הרע לריב איתם, ואני אומר לעצמי, זה לא נכון. אני אומר את דברי, כמו שאני אומר את הדברים שלי בשיעורים, בכל מיני הזדמנויות, כמו שאני מדבר איתך, וזה מצולם, וכולם יכולים לשמוע אותו. אני לא הולך להילחם איתם, כמו שאני לא חושב שצריך להילחם עם עיתון הארץ, עם השמאל. בסוף כולנו אחים, וכולנו בסוף בסירה אחת, וגרוע לקדוע חור בסירה, ולראות בתוך הנגמש, זה לא נכון. אבל זה ממש בעיניי משפט שהוא הפך התורה. מה אתה מציע לעשות עם זה? עם החרדים והצבא? תשמע, זה תהליך, להראות להם שהצבא זה לא מקום לחילון. אני מספר להם, יש לי נכדים בצבא, חלק הולכים עם פאות בצבא. הם לא נחלשים, רק התחזקו, אני בצבא רק התחזקתי. הפוך, זה הזדמנות לקרב. חוץ מלקרב, גם, אני אומר, עצם השירות בצבא מבחינתי, אני זוכר את עצמי, סוחב אחד על אחד, במעלה איזה הר, לא מאמין שאני יכול להגיע, אבל בסוף אני מגיע. פתאום אתה מאמין בכוחותיך, אתה יוצא... התחזקתי תודעתית. אתה סוחב אלונקה, ואתה רץ במהירות שאתה לא מאמין שאתה מסוגל, ואתה מסוגל. ואני זוכר את איזה מסע קומטה שעשינו, שכבר הייתה דרך ארוכה, ובחצי הדרך כבר הרגשתי שאני לא יכול, אמרתי, טוב, עוד צעד, בסוף הגעתי עד הסוף. ואתה אומר, וואלה, זה תובנה לחיים, אבל לא רק זה. אני חושב נדבר במושגים שלי, בסדר? תנסה. מה שאני לא אבין, אני אשאל. אני ממש מרגיש שאלוקים נמצא בתוך מחנה הצבא. לא מפני דתיים, חילונים, ימין, שמאל, ממש נמצא שם. ומי שלא נמצא שם ולא חווה את החיבור לאלוקים הזה, הוא מפסיד את החיים שלו. זו שפה שהבנת? את זה הבנתי. אני שמח שלך שאתה חושב שהוא שם, אני מקווה שאתה צודק. אז אתה בעד גיוס חרדים לצבא, והם מסרבים. וזה מתחיל עליך, יש תהליך. יש לי חברים שעוסקים בקירוב, בניסיון לייצר תנאים לחרדים שיהיה להם יותר קל. הבן שלי, יש לי בן פה שנמצא, שהיה רב של הנחל החרדי, אחד הגלגולים הקודמים, בן משפחה אחר, אני אעשה לייצר. בקיצור, אנחנו בתהליך. כמו שאני בתהליך. כמו שאתה בתהליך. אני אמרתי את זה שוב, אני רוצה להגיד שאני מרגיש שזה נובע מפחד. הפחד מחילון הוא בעיניי מרחיק, הוא מרחיק אותי מהדת. אם אתם כל כך מאמינים, וזה כל כך טוב. מי זה אתם? הדתיים?
אתם, מכליל אתכם, חובשי הכיפה הלא שקופה, שאינם כמוני, שצמים ביום כיפור, והולכים לבית כנסת, ומדליקים נרות, ומקדשים, מחזיקים אמונה כל כך חזקה, מה אתם כל כך מפחדים? חילון? אתה שוב פה אומר אתם, אני התגייסתי. אני מדבר אליך, אבל אנחנו מייצגים ציבורים בצורה כזאת או אחרת, איזשהו אופן. אני מקבל מה שאתה אומר. קודם כל אני התגייסתי, הבנים שלי התגייסו, הנכדים שלי מתגייסים, ואני, בשבילי זה יום חג, שהבן שלי התגייס, בשבילי זה היה חג, זה היה גם פחד, אבל זה היה גם חג, זה גם הרגשתי חיבור להיסטוריה. כשאני התגייסתי והייתי במצדה, ואני נשבע, אני מצעיר, לא משנה, הרגשתי חיבור לרצף ההיסטורי. ככה אני מרגיש. אז ההכללה הזאת, אתם, היא לא נכונה. איך אתה מסביר את הפחד שלהם? איך אתה... אני מבין את הפחד שלהם. מפחדים מחילון, מפחדים מיאיר גולן שאומר, אנחנו נפנה לכם את הדעות בצבא. האמירה מטופשת. אבל אתה חושב שאפשר לשנות את הדעות? בן אדם מאמין שהוא יושב בתוך זה, אפשר לשנות את הדעות. מה זה? אז כולנו משנים דעות. עולים ויורדים, זה הבן אדם. הבן אדם הוא... זה כל הזמן יש תנועה כזאת, לא? יש חוזרים בתשובה וחוזרים בשאלה, נכנסים ויוצאים. גם אני כל יום חוזר בתשובה מחדש. ואני כל יום מפחד, אני עלול ליפול כל יום מחדש, ואני רוצה כל יום, אני לא אבן, אני בן אדם. לי הייתה מחשבה, אולי להפריד. אתם לא רוצים, אני אומר החרדים, אתה לא נכלל בתוכם, כי אתה בעד גיוס לצבא, אבל אלה שמתנגדים לגיוס לצבא, תתרמו בצורה אחרת. קחו את מערכת הבריאות, קחו את הסיעוד, קחו 3 שנים מהחיים שלכם, ותמצאו דרך לתרום. דוד, כנ"ל לאזרחים האחרים, הערבים. אני בעד, ולפי דעתי זה גם חצי דרך, אבל בסדר. אני בעד, נתחיל צעד, אני בעד. קרובה מקהילת הלהט"ב. מה אתה אומר להם? אני חושב שהתופעה, היא תופעה עתיקה בעולם, לא חדשה. היא לא בריאה, אבל באופן אישי, אני מכיר אנשים שהם להט"בים, ואני אוהב אותם מאוד. ומה לגבי אורח החיים שלהם בארץ? ראית פעם שמישהו סקלו פעם איזה להט"ב בישראל? ראיתי שהבת של עורך דין שאני מכיר נרצחה בירושלים. אתה מדבר על אירוע אחד, מקום המדינה ועד היום. זה אירוע מאפיין. שמה עמדתך לגביו? מה עמדתך לגביו? שזה רצח. למה אתה שואל? מה, יש לך ספק כאילו? תגיד לי מתי, מה, אין לך ספק? אני מבין יותר ויותר אין לך ספק, אמיתי אני שואל אותך, באמת אני שואל אותך. אני יודע שיש אנשים אתה חושב שהציבור הדתי חושב שצריך לסקול להט"בים, תקור אותם בסכינים. יש בציבור החרדי אנשים שזאת עמדתם, מה זאת אומרת? כמו שהיה בציבור החרדי עולם שלם שחשב שצריך להרוג את רבין. אני לא מכיר את העולם הזה. אז מה זאת אומרת? מה אתה חושב שזה היה בן אדם אחד לבד שלא מייצג תופעה? אני אומר לך, תשמע, אני רב. אני חי בעולם הרבני, בסדר? כשרבין נרצח, היה ברור לנו שזה לא אחד מהחברים שלנו. אני מכיר, אני יודע מה האנשים אומרים, זה טעות מטורפת. אין טעות יותר גדולה מזאתי. מה השאלה בכלל? ברור שטעות. לא מכיר רב אחד שאמר שצריך להרוג את רבין, לא מכיר. אתם יודעים, אני מכיר את הכי קיצונים. אין, לא קיים. גם, זה נכון גם לגבי בן גביר? כן. ברור, מה זה? אתה בקשר עם בן גביר, אתה מכיר אותו? בטח. כן? כן. ישב פה בחדר הזה כמה פעמים. אני חושב כאילו, הבעיה מתחילה, כלומר, הגבול בין, כמו שאתה אומר, שאם ערבי בא להרוג אותנו, אנחנו צריכים לעצור אותו, מלעשות את זה. אבל ערבי שלא בא להרוג אותנו, יכול לחיות איתנו בשלום. הרבה בציבור כבר לא שם. הוא כבר נמצא במוות לערבים. ערבים באשר הם. לא. ואני חושב הקולות הקיצוניים בממשלה, כמו בן גביר. בן גביר עצמו מקפיד שלא יגידו מוות לערבים. אז מה עמדתו? איך הוא רואה את זה? הוא אומר, לא ערבים. הוא אומר, אני מבקש, אל תגידו מוות לערבים. הוא אומר. איך הוא מדמיין את העתיד עם ה... הוא לא חושב שהוא צריך להרוג את כולם. זה לא נכון. זה לא אמירה נכונה, זה דמיון שבחוגי הארץ.
הדמיון שבחוגי הארץ, כלומר, יש לך איזושהי ביקורת על בן גביר? אתה חושב שיש משהו לא בסדר בערך שהוא עושה? תשמע, יש לי גם ביקורת על עצמי, מה זאת אומרת? ברור שיש לי דברים שהוא עושה מתאים לי, מתאים פחות, יש מתאים יותר. אני בסך הכל חושב שהוא אדם שתורם, אדם חיובי. אני הצעתי, כשבן גביר נבחר לכנסת, אני הצעתי להביא אותו לכתוב בעיתון. ואמרתי, תנו לו לכתוב בעמוד הראשי, ואחר תביאו את כל הכותבים של העיתון שיראו איפה הוא טועה. זה לא קרה. לפעמים קורה שיש קולות ימניים, יש גם כותבים ימניים בעיתון, כפי שאתה אולי קורא אותם. אבל האם הדבר הזה קיים אצלכם בהפוך? כותבים שמאלנים שאתה לא צריך ללכת לחפש אותם בעיתון הארץ, האם המחשבה אצלכם מאותגרת על ידי קולות מבחוץ? הציבור הדתי-לאומי, שאני חלק ממנו, צורך תרבות חילונית. קורא את העיתונים החילוניים, לא יודע אם עיתון הארץ, אבל אני מניח שגם כן חלק ממנו. בוודאי מעריב וידיעות וכו'. ויש לו גם תקשורת דתית, שמתפתחת וצומחת. ברור, הם שומעים הכל, הם חשופים להכל, הם לא אטומים להכל, וגם הציבור החרדי. אני לא יודע כמה אחוזים, אבל אחוזים ניכרים, בוא נאמר בעשרות אחוזים מתוך הציבור החרדי, חשוף לגמרי לתקשורת החילונית. אלא מה, עם ביקורת, הוא תמיד מסכים, אבל ברור שהוא מכיר. אתה חושב שההקצנה הזאת עם סמוטריץ' ובן גביר בממשלה, כשאתה מסתכל מה קורה בשמאל, אתה אומר, רגע, אולי הלכנו יותר מדי ימינה, יש לזה השפעה, זה... אני לא חושב שסמוטריץ' ובן גביר קיצונים. אתה לא חושב ש? הם קיצונים. השמאלנים. לא, סמוטריץ' ובן גביר לא קיצונים. לא קיצונים, כן. בעיניך הם... בעיניי. כן. יש לי בן שהוא שר בממשלה. כן. אבל אתה מבין שאתה חושב שעיתון הארץ הוא קיצוני, נכון? אז מהנקודת מבט שלהם... למה לשפוט? אמיתי אני אומר לך, למה לשפוט? אני חושב שיש הרבה דברים מאוד טובים בציבור קוראי הארץ. יש שם דברים נפלאים, אנשים טובים, אנשים שתורמים הרבה בכלכלה, ברפואה, במדע, בהרבה דברים טובים, בלעדיהם המדינה חסרה מאוד. אתה בקשר איתם? אתה מנסה, אתה מכיר בטוב הזה? אתה רואה את חצי הכוס המלאה שם? אתה משקה את הדבר הזה? תשמע, ככה אבא שלי חינך אותי. ואני משתדל לעשות, לפעמים אני חוטא, ואני מסתכל על הצד השלילי. אבל חשוב לי להסתכל על הצד החיובי שבכולם, ואני מנסה גם להיפגש, אני נפגש מדי פעם, למרות שזה לא מופיע בסרטים שראית ביוטיוב, אבל כי אנשים מפחדים להצטלם, מפחדים מהחרמות שיהיו להם, מהציבור החברים שלהם, הליברלים הפתוחים, וזה לא מצטלמים, אתה מבין? אבל היו לנו הרבה מאוד מפגשים, לפני שמחת תורה, לפני 7 באוקטובר, עם מגוון הקהלים של כל הציבור האזור חיוג של עיתון הארץ. לי יש חברים ערבים. הייתי בתנועות שלום, שותף בכל מיני גופים עם קבוצות ערבים ויהודים, ונוצרו לי שם מערכות יחסים אינטימיות, חזקות ואמיצות. יש לי חברים ערבים ושותפים ערבים, והילדים שלהם חברים של הילדים שלי, ויש לי חברים וקרובי משפחה שהם אוהבים את בני מינם. ואני רוצה לשאול אותך איך הדבר הזה מתיישב בחזון שלך לארץ ישראל. איפה מקומם של האנשים שיקרים לליבי? אני חושב שצריך לאהוב כל אדם. אבל לא להיות טיפש. כמו אלה שחיבקו את רוצחנו ועשו את הסכמי אוסלו. זאת אומרת, כל אדם נברא בצלם אלוקים, גם הערבים וגם אחרים. אבל כשמישהו חולם לרצוח אותי, אז אני לא מקבל את זה. אז לצורך זה, אני נפגש עם מנהיגים ערבים, נפגשתי בעבר, נפגשתי לא מזמן עם מנהיגים מאיחוד האמירויות, יש לי פגישות עתידיות עם שייחים, קאדים, מכל מיני מקומות, אני בעד. אני חושב שבסוף חייבים להיפגש. אני חושב שלא צריך להיות טיפש. לא צריך לתת להם נשק. אני אומר, יש טובים ויש רעים. ככלל, האוכלוסייה הערבית סולדת מאיתנו ורוצה לטבוח אותנו.
ככלל, מה זה ככלל? הכלל שלהם, יש בתוכם אנשים טובים. אני חושב שאנחנו בתהליך, שבסופו הם יעשו תשובה. גם אנחנו, אבל ברצון לטבוח אותנו, הם יעשו תשובה. בהבנה שבסופו של דבר ארץ לא שייכת לעם ישראל, זה בקוראן שלהם. בהבנה שעם ישראל עתיד לחזור לארץ ישראל, זה גם קוראן שלהם. תקרא מה אומר מוחמד. באמונה שיהיה בני הבית השלישי, זה גם הקוראן שלהם. תקרא מה אומר מוחמד. למה אני צריך? בוא תחזור לשורשים שלך, שזה גם מחובר לשורשים שלי. הבעיה היא בפרשנות, אתה קורא את זה בצורה אחת, והם קוראים את זה בצורה אחרת. לא, הם לא קוראים את זה. הם לא קוראים את זה. לא קוראים. יש פסוקים מפורשים. אפשר בכלל... אז חמאס מחזיקים בקוראן ביד ולא קוראים אותו? לא. ואיתם ניסית לדבר? עם החמאס? כן. מי שלא מאמין בקוראן שלו, יש לי מה לדבר איתו? אבל הם לא מאמינים בקוראן שלהם? לא. מפורש לא. אז במה הם מאמינים? לא יודע, בדמיונות שלהם, בפוליטיקה שלהם. הם הסכימו איתך על הדבר הזה? הם יגידו, אנחנו לא מאמינים בקוראן? אני לא, ברור שהם לא יסכימו, כי הם משתמשים בקוראן כדי להשיג את התועבות שלהם. אתה יודע, יש גם רבנים כאלה, שמשתמשים בתורה להשיג את התועבות שלהם. יש לנו פה, בחדר הזה שאנחנו מדברים בו, בית דין שמטפל ברבנים, או בכל מיני סוררים כאלה שעושים פגיעות מיניות. הבת שלך אפרת מנהלת אותו. נכון. אלופה. הוא רב, והוא בשם השם עושה תועבה. אז זה שיש לו זקן וכובע וחליפה ותוארה, ואתה יודע מה, יודע לתת שיעור יפה אפילו, יותר טוב ממה שאני יודע לתת, זה לא מצדיק את התועבה שהוא עושה. אני חושב שמה שעושה החמאס, הוא עושה תועבה. כל מה שהם עשו ב7 באוקטובר, זה תועבה שאסורה על פי החמאס, על פי הקוראן. אתה יודע מה? נקמת דם, שלצערנו מקובלת פה בחברה הערבית בישראל, יותר מדי. היא אסורה על פי הקוראן. אז מה אנחנו יכולים לעשות? בחזון שלך, איך הדבר הזה משתנה? כי איפה ש... אני חושב, בחלום האמיתי שלי, אני אומר לתלמידים שלי, יבוא יום, אתם תצטרכו ללמד את החברה הערבית. אתה יודע מה? לפני שבוע, אמרתי למישהו, אתה צריך לעשות סדנאות לערבים. סדנאות ביהדות לערבים. אני שאלתי חבר אם הוא יסכים לדבר איתך, הוא אמר, אני לא מאמין למילה שתצא לו מהפה. אז אמרתי, מה אתה צריך שהוא יעשה כדי שאתה תאמין לו? אז הוא אמר, אני צריך שהוא יצא מעולמו. שהוא, קודם כל שיוריד את הזקן שלו, שידבר איתי בלי התחפושת שלו. שיזכור שכל משהו, אם הוא חושב שהוא הבין משהו, שיזכור שאת הדבר הזה אי אפשר להבין בכלל, זה גדול מאיתנו. כל מה שקורה פה, ברגע שאתה חושב שהבנת אותו, שאתה יודע אותו, כנראה שלא הבנת כלום. קבל. אבל זה אמירה, צריך לדייק אותה. אני כותב אותך. במקרה, אני מאוד מאוד חדש בזה, אני לא מבין בזה כלום, ומאוד יכול להיות שאני אפילו טועה. אבל אברהם יורד למצרים, כי יש רעב בארץ. והוא אומר לאשתו שרי, שהיא תגיד שהיא אחותו, כדי שהם ישרדו את זה בשלום. אז מחשבה להוריד את הזקן כדי ללמד את מישהו שלא יכול להקשיב לך, כי הוא קודם כל נרתע ממך בגלל הנראות שלך, היא מזעזעת אותך? לא. יש משהו בנראות שחוסם אותך מלהגיע לקהלים האחרים. נשמע, יש שאלה מעשית או תיאורטית? אני אלך ברמה התיאורטית, בשביל להתקרב ליהודי, אני מוכן להוריד את הזקן. בסדר? זה ברמה התיאורטית. ברמה המעשית, זה נראה לי קצת מוזר. אבל אני אומר לך, כי אתה שואל אותי שאלה, לא יודע, זקן זה שולי לעומת לחבר את עם ישראל להיות מחוברים, בסדר? אבל השאלה אם הוא מוכן לראות את הזקן שלו? ככה זה מתחיל, לא? כל אחד קצת יוצא מהקונחייה שלו. באמת, אל תשפוט אותי על פי המראה החיצוני שלי, ואני לא אשפוט אותך על המראה החיצוני שלך. בוא נדבר בלי תנאים. אבל על הערבים אתה אומר ככלל הם רוצים להרוג אותנו, אבל הערבייה שאתמול הוציאה לי תפרים מהניתוח שעברתי ביד, בקופת חולים מכבי,
היא לא רצתה להרוג אותי, הייתה לה הזדמנות טובה. גם הרופא שיניים שלי, נכון. כל פעם שאני שוכב, יש לו הזדמנות טובה, מחזיק את ביד. גם אני מכיר הרבה אנשים ערבים טובים. כן. אז הככלל הזה הוא מסוכן, נכון? הככלל הוא מסוכן, אבל ככלל אתה צריך להיות זהיר. ככלל. ככלל. זאת אומרת, אני אז עשינו את הסכמי אוסלו מתוך הבנה שהכל יהיה בסדר והם רוצים שלום, וזו היה טעות קריטית ששילמנו עליה באלפי הרוגים. כי לא קראנו טוב את המפה. זה אומר שאין ערבים טובים? זה ודאי שלא, ברור שיש. אבל לבוא ולחזור לקונספציה של 6 לאוקטובר. כשבעזה מלמדים לשנוא יהודים, ומלמדים עלינו תועבות, וברשות הפלסטינית מלמדים עלינו תועבות, מה אתה מצפה מהבן ולא יחטא? מה אתה מצפה מהילדים שלהם? כשזאת האווירה הכללית, המיינסטרים, בעזה או ביהודה ושומרון, אז אתה צריך להיות חכם, ולא להאמין שיש פה זה שלום וכו'. אבל כשיהיה תהליך אמיתי של שלום, למה לא? ברור שכן. אבל איך יהיה תהליך אמיתי של שלום, אם אנחנו פועלים כמו שאנחנו פועלים, כלומר, זה לא נראה שבעזה עכשיו יש אהדה יותר גדולה לישראל, או להקשבה לך. נכון. וזה לא נראה שהתקדמנו. התקדמנו. אני שומע אצלכם בטקסטים, הרבה דיבור על שלום. נכון, יובילנו לשלום, הכל אנחנו... כל התפילה. כל התפילה היא לשלום. אבל בינתיים, הכיוון נראה הפוך. לא. העולם מפנה לנו גב, לפחות לפי מה שקורא הארץ קוראים. תראה לי איך אתה רואה את זה אחרת. יש חרמות, יש שנאה, אני מכיר את זה אישית, ספציפי, שותף שלי בחברה שאני שותף בה בגרמניה, יש לנו שותף הולנדי שחי בארצות הברית, ופשוט הדבר הזה הוא גמור, הוא לא מוכן לשמוע מאיתנו. הוא מצייר אותי איתך, הוא עושה הכללה, אני כבר איתך. יש לך זקן כמו שלי. הוא ראה את הזקן גומר אותם. מה עושים עם זה? תסתכל במקרו. על העולם, במנעד של 100-120 שנה, בסדר? מהרצל עד היום. העולם עובר תהליך של יותר להיות מאוחד. פחות מלחמות. פחות שנאה. סטלין כבר איננו. עדיין נשאר פוטין, אבל פוטין זה חצי כוח, נכון? היטלר כבר איננו. האנטישמיות של היום זה אפילו לא רבע כוח שיש בגרמניה, נכון? אני לא יודע, זה הולך וגדל. מאז ועד עכשיו, בסדר? אני אסתכל, ברור שתמיד יש לך בכל תהליכים מעלות ומורדות, אבל תסתכל במה שקרה בכיוון הכללי. הכיוון הכללי של העולם הוא הולך וטוב. לפני 180 שנה אנשים לא ידעו קרוא וכתוב, נכון? היום 87% יודעים קרוא וכתוב. העולם הוא הולך וטוב. אז ברור שיש לך בועות של בורות. בעולם הערבי, עד לפני 100 שנה עוד חתכו ידיים למי שגנב קוסטי, נכון? לפני 120 שנה באנגליה, תלו בן אדם הוא גנב קוסטי. השתנה העולם. העולם הוא בתהליך חיובי, הוא לא בתהליך שלילי. הוא היה, יגידו לך, קורא הארץ, שהוא היה בתהליך חיובי עד שהתחלנו לעשות את הטירוף שלנו. אני חושב שהעולם הוא בתהליך חיובי, גם אנחנו עושים טעויות, ועשינו טעויות כדוגמת ההתנתקות ואוסלו, אנחנו בתהליך חיובי, עם ישראל הוא בתהליך חיובי, העולם בתהליך חיובי, וגם העולם הערבי בתהליך חיובי. מה שקראו פעם האביב הערבי, שהיה חורף בסוף, אני חושב שהוא בסוף חלק מתהליך של התפכחות העולם הערבי. העולם הערבי הוא בתהליך התפכחות. לוקח זמן, אבל הוא משתנה, הוא מהבורות, מהג'הליה שהיה להם פעם. היום הם הרבה יותר טובים. איך מוחמד אומר להם, הם היו קוברים בנות חיות, נכון? היו מי שלא רוצה בת, שם אותה בבור, מכסה אותה, שלום. אומר להם, מוחמד, השתגעתם? מה אתם הורגים בני אדם? עובדים על אלים, מפסיקים לעבוד על אלים, נכון? יש פה תהליך של התקדמות ביניהם. אתה רואה שיש תהליך התקדמות בעולם הערבי, כמו בעולם הנוצרי, כמו בעולם היהודי. יש צמיחה. יש צמיחה, אבל לצד זה יש לאומנות, ושנאה, ואלימות, ושחיתות. יש. יש, אני מנסה. אתה יודע, יש לי תחושה
שהציבור שממנו אני בא, אחד מהאנשים שהזהירו אותי לבוא לדבר איתך, הוא אמר, אתה תהפוך להיות שמאלן מחמד שלו, הוא באמת שפתיים סובב אותך, אז אני חושב שכבר ברור לך שאני לא במחנה שלך, אבל אני גם לא במחנה שם, אני גם רואה, אני בתחושה שאיכשהו בעולם הליברלי בשמאל, התמכרנו לראות את הרע, כל הזמן ביקורת ולראות את החצי כוס הריקה. אתה יודע מה אבא שלי היה אומר? חצי כוס מלאה זה חכם. אתם התעברתם מהכוס הריקה, אתם רואים רק את החצי הכוס המלאה, לא. אפילו אתם מדמיינים כוס. אתה אומר לי שהעולם בדרך למקום טוב, ואני מקשיב לאמא שלי, והיא מספרת לי מה קורה מנקודת מבטה, אתם כאילו חיים בשני עולמות אחרים, אתה לא מכיר, היא לא מכירה בעולמך, ואתה לא מכיר בעולמה. הערכים שעל פי היא מודדת את המציאות, לא מעניינים אותך בכלל. הערכים של אמא שלך, אני לא מכיר אותם, אני מאמין שאני שלם עם רובם, ואני מתעסק עם הג'יפה. באיזה אופן אתה מתעסק עם הג'יפה? בבית דין הזה שהבת שלי מנהלת, קיבלנו 50 תלונות על פגיעות מיניות בחודש האחרון. היום בבוקר עוד אחד. כל סיפור כזה, בעיניי זה כאב לב מטורף. וכל התעסקות עם איש כזה, במיוחד אם הוא איש חזק וכוחני, והוא ראש ישיבה, או לא יודע משהו, זה לא אירוע פשוט. אני לפעמים גם סופג אש מהסיפורים האלה. אני מתעסק עם הצדדים הכואבים האלה, ועם הרבה צדדים כואבים אחרים, כל רב, ומה הוא מתעסק, אתה חושב? עם הרבה משברים, עם הרבה כאבים, עם הרבה גירושים, עם הרבה בגידות, עם הרבה אלימות, עם המקומות הכי כואבים של החברה. ממש, אני אספר לך, גדלתי בבית של הרב אליהו, אבא שלי היה הרב, ראיתי מי מגיע אליו. וראיתי איך הוא מתייחס אליהם. כמו ילדים, כמו לבנים, כמו לבנים שלו. לא משנה, האנשים הכי קרובים, הכי רחוקים, כולם אותו דבר. ואתה תתייחס ככה ליהודי שיבוא אליך, לא משנה. איך אתה מרגיש? אני שונא אותך או אני אוהב אותך? לא, אני מרגיש שאתה אוהב אותי, אבל אני שואל אותך על החבר הערבי שלי. אותו גם תאהב? בטח. מה זה אוהב? אני אוהב אותו כבן אדם. אני אוהב אותו כי הוא צלם אלוקים. אני אסתכל אולי לא נעים לומר, שאין לו סכין בכיס. כי לצערי, החברים שלו ככה עשו. יש לי חברים שנהרגו מחברים שלו. אתה יודע מה, פעם אחת העמידו אותי למשפט, עשו לי שימוע לפני העמדה לדין. ישבתי אצל הפרקליטת מחוז צפון. היא אמרה לי, אתה מכליל, לא מכליל, כאילו, זה דו שיח שדיברנו עכשיו. אמרת, תגידי לי, גברתי, בבידוק שעושים בנתב"ג, עושים אותו בידוק ליהודי וערבי? היא אומרת לי, לא. אמרת, זה גזענות. היא אומרת לי, כן, אבל אסור לומר את זה. אז מה, אני אהיה צבוע? אנשים באו, אמרו לי, למה אתה אומר שאסור למכור דירות לערבים בצפת? שאלתי אותם, תגידו לי, איפה אתה גר? אתה גר בקיבוץ לוי? יש לכם ערבים בקיבוץ? אין לך, אתה נדיב על חשבוני, נכון? מה הסיפור? אני לא רוצה שצפת תהיה כמו לוד בפרעות בתש"פ, לא רוצה. שישתנה העולם, אין בעיות. על פי ההלכה מותר לאדם שהוא גר תושב. גר תושב הוא לא גר. גר תושב זה אדם שמקבל לעצמו 7 מצוות בני נוח. זאת אומרת, את הדברים הבסיסיים. אני לא גונב, אני לא רוצח, אני לא אונס, אני חי נורמלי, אזרח, לא דתי, לא יהודי. יכול לגור בארץ ישראל, אין לי בעיה שהוא יגור, אם הוא שומר על כלי התנהגות אנושיים בסיסיים. בסדר? אבל אם הוא חושב להרוג אותי, עד כאן, אוף. בערבית אומרים פוק אמנה. אבל אתה אומר שלפני שאתה יודע בכלל, אם הוא רוצה להרוג אותך או לא, אז בגלל שחברים שלו הרגו, אז אנחנו צריכים להיזהר מהם. אני אומר להיזהר, לא להיות טיפש. אני לא אומר אני לא תולה אותו, לא הורג אותו. אבל אם 60% מערביי יהודה ושומרון מעריצים את הנוח'בות, זה נורא אדומה בשבילי. מה עושים עם ערביי ישראל? ולגישתך, אני מניח שאתה חושב שצריך לספח את הגדה ואת רצועת עזה. מה זה לספח? זה שלנו. זה שלנו. אז יש אוכלוסייה ששווה בגודלה לאוכלוסייה שלנו, באדמה הזאת. איך אנחנו חיים איתם? אני נפגשתי עם מנהיגי הערבים בישראל.
כמה פגישות. זה מרתק. אתה יודע, יש להם, אני חושב, בורות על היהדות, ממש בורות. אמרו לי פעם, באחת השיחות, רב, אנחנו צריכים לקבוע חברותה כל שבוע. באמת זה נכון, אני אומר לתלמידים שלי, זה בדור הבא מה שנצטרך לעשות. לשבת איתם, ללמוד איתם, באמת, כי בסופו של דבר הם לא יודעים מה אנחנו לא שונאים אותם. באמיתי, כל אדם נברא בצלם אלוקים, זה לא אמירה של בצלם, זה אמירה שלי, כן? אלא שאני גם מפוקח להבין, זה שאדם נברא בצלם אלוקים, זה לא אומר שלא שונא אותי ולא רוצה לרצוח אותי. אבל יש פה פער בין שני המשפטים שאמרתי, ולכן צריך לתווך אותו ולבנות אותו, וזה התהליך שאנחנו הולכים אליו, אבל להגיד היום שאנחנו נמצאים בימות המשיח, זה קצת מסוכן. אז איך אתה מדמיין את המציאות פה? מה עושים? אנחנו בתהליך שצריכים לבנות בתוכם. אני חושב, כאילו, לא... בגדול, מי שאיתנו, נטפח אותו, ניתן לו... מישהו גר תושב בהגדרה הלכתית, דהיינו שומר על כללי המדינה, הערכים האנושיים הבסיסיים, בסדר? לא גונב, משלם מיסים, לא נוסע, לא עוקף בכף לבן וכו' וכו', כן? קדימה, אתה יכול להיות פה חלק מהמדינה, אבל מי שיש לו מחשבות לזרוק אותי, תפוס אותו, שים אותו על המשאית, שים אותו בסוריה, תחיה שם יותר טוב. ובפועל מה זה אומר? שהערבים פה מקבלים זכויות שוות? אני אומר שהערבי, שהוא פה בישראל, זה כמו גרין קארד, כאילו, בוא, אתה פה, אבל גרת עכשיו, לא. מצביע בבחירות? שאלה מעניינת, אני חושב שצריך כן לתת להם זכויות. אני לא נכנסתי לניתוח בשאלה הזאת. אנחנו רוצים מדינה דמוקרטית, אנחנו לא כופרים במדינה דמוקרטית. אני מאמין שזה השלטון הכי טוב שיש היום מכל מערכות השלטון האחרות. ויש בה הרבה סממנים יהודיים. בוא נאמר, יותר סממנים יהודים יש בשליטה דמוקרטית, משהו סממנים יוונים. כן? בוא נאמר, ללכת על פי הרוב, זה עניין יהודי. עניין יהודי. וקהילה מתנהלת על פי רוב, זה עניין יהודי. וחברה מתנהלת על פי רוב, זה עניין יהודי. ומלך נבחר על פי רוב, זה עניין יהודי. זאת אומרת, זה לא עניין דמוקרטי, לא שייך שמה באתונה היו 20,000 אזרחים, 400,000 עבדים, חסרי זכויות, ו10,000 בתווך. זה לא נקרא דמוקרטיה. זה הכי רחוק מדמוקרטיה. אני רואה באפשרות לבחור, זה עניין יהודי, אמיתי מבחינתי. וזה עוזר למנוע שחיתות, כמו שדיברנו מקודם, התהליך הזה. אבל אם זה שלנו, הגדה המערבית ורצועת עזה, אז יש פה אותו מספר של ערבים, כמו יהודים. ואז אם יש פה בחירות, ולכולם יש זכות בחירה, אז איך אתה שומר על המדינה הזאת שתישאר יהודית? אז אני אמרתי לך מקודם, שאני לא הולכת את היום זכות בחירה לכולם, מכיוון שכל מי ששונא אותי, ורוצה להרוג אותי, ויש ביניהם כאלה, לא יהיה פה. איך תדע? שאלה, אני חושב שזו שאלה טכנית, שאני לא רוצה לדון בה עכשיו, כי זה לא ענייני. לא, אבל מה עושים? מה עושים? איך? אני יודע איך לדעת, בסדר? גם אתה יכול לדעת איך לדעת, בסדר? זו לא השאלה. נגיד, נמצא איזשהו סרגל. מה, מודיעין? דוד, זה נכנס לפינה. כן. מי ששונא אותנו, ורוצה ברעתנו, קישתה. זהו. מי שרוצה בטובתנו, רוצה להיות חלק מהעם, מבין שזו מדינה יהודית, זאת מדינה יהודית נקודה, רוצה להיות שותף במדינה היהודית, קדימה, יש גר תושב, יש גר תושב, יש כל מיני תהליכים, שבו אני יכול לספוח אותו אליי, אבל זאת מדינה יהודית. אם אתה חושב שתהפוך אותה למדינה ערבית, אין לנו מה לעשות פה, שלום. אז אתה אומר קודם יהודית ואחר כך דמוקרטית. בעיניי דמוקרטית זה גם יהודית. המילה דמוקרטית, בשונה מה שחושבים אצלכם במערכת עיתון הארץ, דמוקרטי מבחינתי זה יהודי. אבל זה, טוב, אנחנו חוזרים, אתה תחזור על דבר חשוב, אבל זה מצחיק להגיד שדמוקרטי זה יהודי, אבל אנחנו ניתן זכות בחירה. למה זה מצחיק? כי אם אתה תיתן זכות בחירה, אם נוכיח שמתוך 7 מיליון פלסטינים, 5 מיליון פלסטינים לא רוצים להרוג אותנו, נגיד שאפשר להוכיח את זה, ולהם זכות בחירה, אז המדינה כבר לא תהיה יהודית, אם היא תהיה דמוקרטיה. לא. אסביר לך למה לא. כי הילודה היהודית
ביהודה ושומרון, היום, היא כפול מערבית. אז מספרית אנחנו צריכים להתחרות. אנחנו כבר לוקחים אותם בהליכה. וזה דבר שאותי מדאיג. אנחנו באנו לפה ברכבת, זה היה מאוד מסובך, לקח לנו 20 דקות לצאת מהתחנה, בגלל שהיו כל כך הרבה אנשים, וכל הדרך הרכבת ראינו רק פקקים על הכביש. המדינה הולכת ומתפוצצת, והמשפחות החרדיות מגדילות ילודה, 7 ילדים. 7 ילדים, וזה מעמיס על על כל המערכות. זה מתחבר לעניין הגיוס ולתשלום המיסים ולכל הדבר הזה, וזה הופך למעמסה. אני הייתי, כמו שיש לי חברים ערבים, יש לי גם חברים חרדים, והייתי לא מזמן בחתונה בבני ברק. ואירוע קטן שם תפס את תשומת ליבי, מזגתי לעצמי כוס מים, ואדם חרדי מבוגר אמר לי, מים? למה אתה שותה מים אם יש קולה? ובכלל כל האוכל שראיתי שם, יסלח לי החבר שהזמין אותי לחתונה, פשוט לא הדבר שהגוף צריך לקבל. כן? ואחר כך משם אני מתנדב במד"א, ואני רואה את המחלות, ואת הסכרת, ועם האנשים מתמודדים. ואז אני רואה אצל החרדים איך מתייחסים לדבר הזה, ובכלל, כלומר, אני יודע שבציבור שלנו יש הרבה בורות לגבי העולם שלך, אבל בציבור שם יש בורות לגבי הרבה תחומים אחרים, כמו גם הטרדות מיניות. למה לשתות מים כשיש קולה? נעשה עוד ילדים, אלוהים שומר עלינו, הכל יהיה בסדר, מה זה משנה שיש פקקים? אין כבר מקום לזוז במדינה הזאת. מה עושים? אחרי שהמלצתי לך ללמוד את הגמרא, אני עושה פה תהליך הדתה מושלם. לך על זה. ואני ממליץ לך לראות ספר שנקרא אורות התשובה של הרב קוק. הוא כותב שתשובה היא קודם כל לגוף בריא, לשתות מים ולא קולה. לחזור לבריאות הנפשית, לבריאות הגופנית, זה חלק מהתהליך התשובה. וכנראה שגם דתיים צריכים לעשות תשובה. וגם אני, זאת השאלה. כולנו צריכים לעשות תשובה, כולנו צריכים לשמור על הבריאות שלנו, ואני בשביל זה עושה ספורט פעם בשבוע, ומנסה לשמור על הבריאות שלי, כדי לא להגיע אליך למד"א. וזה חלק מתהליך שהכרחי לעשות אותו. אבל לגבי המספר, אני חושב שההצלחה של מדינת ישראל נובעת מהילודה הגדולה שלה. תסתכל במקרו על העולם, כל מדינה שיש בה מעט ילודה, הולכת ודועכת. כל מדינה שיש בה ילודה גדולה, הולכת וצומחת. בוא נאמר, בעולם המערבי ודאי. תסתכל יפן, איך היא שוקעת, תסתכל אירופה, איך שוקעת, יוון, איטליה, צרפת, גרמניה, כן? התל"ג שם שוקע, היצירתיות שוקעת, הם נאלצים להביא מהגרים, כי אין ילודה, והמהגרים יוצרים שם אינסוף אנדרלמוסיות. המפתח של הגאולה של עם ישראל זה בילודה. אני לא מתעלם מהפקקים. אני חייתי בסין 3 שנים, וראיתי איך מתמודדים עם אוכלוסייה גדולה. וברור שפה נדרשת חשיבה אחרת, וצריך לעשות פה תשתיות אחרות, ולהתייחס לכל הסיטואציה הזאת. אחרת לגמרי מאיך שמתייחסים לזה. 100% איתך. אבל התקציבים הולכים למקומות אחרים. לאן? הם הולכים הרבה לכיוון החרדי. הולכים גם לכיוון של ביטחון, וגם לכיוון של חרדים. מה רע? הם לא יהודים, לא בני אדם, מה קרה? השאלה למה? אם זה קצבאות לעוד ילודה, ואם זה לחינוך שמוביל להשתמטות מהצבא, אז מה אנחנו עושים בזה? פלא שהציבור החילוני רוצה להיפרד? תשמע רבי דוד, רבי כבר אמרתי לך. אני חי בצפת, בלב אוכלוסייה חרדית. אם היית רואה איך הם חיים, היית מצפה לי שיתנו להם עוד תקציבים, כי הם חיים מינימום של המינימום. אני לא מסכים עם צורת החיים הזאת, אני חושב שהיא טעות.
אנשים צריכים ללמוד, וצריכים ללמוד באקדמיה, וצריכים לרכוש מקצועות של רפואה ועריכת דין וכדומה, וזה תהליך שקורה בציבור החרדי, קורה במסות גדולות, כן? ולא להיות סמוכים על תקציבי המדינה. אבל הם חיים ברובם הגדול ממש בעוני. ואני חושב שזה לא נכון שאיננו צרה בתקציבים שהם מקבלים. אני מסכים שצריכים לעודד גיוס ולעודד לימודים, ולעודד לימודי ליבה, וכן על זה הדרך, ובחוכמה, שלא העידוד הזה לאקדמיה יביא אותם לחילון, או העידוד הזה לצבא יביא אותם לחילון, וזה דבר שצריך לשים עליו לב. איך מסתדר ההרס וההרג בעזה עם התפיסה של אור לגויים? איך זה הולך ביחד הדבר הזה? שאלה גדולה, מאוד כואבת, שהרבה שואלים אותי, הרבה חברים שמשרתים בעזה. ניתן לך דימוי, אולי קצת מרגיז, אבל הוא אמיתי אני חושב. חכמינו אמרו טוב שברופאים לגיהנום. למה? מה זה טוב שברופאים? רופא שרואה אדם חולה, עם גידול סרטני, ובמקום לנתח ולהוציא את הגידול הסרטני, הוא מרחם עליו. הוא מלטף אותו ושם לו משחה. זה טוב שברופאים, והוא צריך ללכת לגיהנום. כי באמת התפקיד של הרופא זה להוציא את הגידול הסרטני, וזה כואב, והקרנות וכימותרפיה, שזה הרסני ופוגע, אבל בסוף באדם חי. אז ככה גם חברה האנושית. החברה האנושית היא בכללה נפלאה, טובה. ויש בה גידולים סרטניים. אני חושב שחמינאי זה גידול סרטני שיש לו גרורות בעזה ובחיזבאללה, ובתימן ובמקומות אחרים בעולם, וגם באירופה וגם באמריקה. וגידול סרטני זה גידול סרטני. ואני חושב שצריך להתייחס אליו ברחמים ובחסד. החסד זה לנטרל את הגידולים הסרטניים. התורה אומרת, אם יש רוצח, אז הוא רוצח, תטפל בו. ויש מישהו פוגע בנית, אז תטפל בו. אבל ההיגיון הזה עובד גם הפוך. זאת אומרת, חבריי בעולם רואים אותנו כגידול סרטני עם גרורות בלונדון ובניו יורק, שהורגים בלי הבחנה, ואומרים, צריך לשים לזה סוף. קודם כל נעצור לזה את ההספקה, כן? כמו לגידול סרטני. נתחיל, ואחר כך נתחיל כימו. כאילו, זאת מראה. אני מבין מה שאתה אומר, ברור לי. ככה דיבר היטלר, נכון? הוא קרא לנו גידול סרטני, אבל אתה את האמת יודע, שהאמת היא שעם ישראל רוצה לעשות טוב לעולם, וגם עושה טוב לעולם. עם ישראל הוא אחראי ל-22.5% מההמצאות שהביאו קדמה לאנושות. עם ישראל רוצה לעשות טוב, ואם היה יכול, אתה יודע מה, אם היה לישראל את האפשרות לטפח את עזה, הייתה הופכת להיות רביירה. כן? אבל ברגע שיש שם אנשים שרוצים להרוג אותנו, אתה לא יכול לטפח אותם שיהיו רביירה. אנחנו עם בכללו, ברור, יש חריגים, שרוצה לעשות טוב, כולל בן גביר וסמוטריץ', רוצים לעשות טוב, זה תפקידנו. זה נברנו, זה מה שהשליחות של אלוקים אמר לאברהם אבינו, ונברחו בך כל משפחות האדמה. ועל זה אנחנו מתפעלים כל בוקר, ואני מקווה שאנחנו לא טועים, לא סוטים מהכיוון של ונברחו בך, להביא ברכה לעולם. זה תפקידנו כעם. וכשאנחנו נלחמים היום בעזה, נלחמנו לא בגלל שרצינו את זה, בגלל שהנוח'בות האלה אמרו, אנחנו בפעם הבאה נעשה את זה עוד פעם, נעשה את זה יותר טוב, ואם היה בידיהם יכולת, וטובחים את כולנו, גם אותך וגם אותי, גם את עיתון הארץ וגם את עיתון ערוץ 7. זה מה שהם עושים. אז אחרי אנחנו שם נמצאים, וזה שאנשים צורכים מידע מוטעה על ג'נוסייד, זה לא הופך את זה לאמיתי. אני אומר לך באופן אמיתי, אתה הרי יודע שאין ג'נוסייד בעזה. יש מלחמה, כמו כל מלחמה אחרת. אנחנו לא רוצים להשמיד אותם. אנחנו רוצים להביא טוב לעולם. זהו. וחלק מהטוב, זה כשיש לך פוגע מינית, נטרל אותו. לי יש הרגשה שיש בעם, ובעיקר בצד שלי של העם, התעוררות רוחנית מאוד גדולה.
ומאוד אותנטית, והיא לא הולכת לפי הדרך שלך. ואתה, אני אומר אתה, אבל אני מתכוון אתם, ואתם חובשי הכיפה הלא שקופה, החלטתם שאם התעוררות רוחנית נראית ככה והיא בדרך הזו, אבל אני חושב שהיא לא חייבת לראות דווקא ככה, דווקא בדרך שלך, ויש לי תחושה שאתם כל כך עסוקים בלשמור על התורה, ועל המצוות, ועל החוקים, שאתם עסוקים בשמירה על הדבר, ופספסתם כבר את הדבר, כי אם הדבר הזה מביא אתכם להיסגר בפני יהודים אחרים, אם זה מביא קרוב שלי להגיד לי, שאתה יותר גרוע, לדבר איתך זה יותר גרוע מלדבר עם חמאס, אז משהו פספסת. עכשיו, אני חוזר לאברהם. או אולי הוא פספס. תקשיב, אני חושב שהוא פספס, ואני מוכן לעשות גם בדק בית פנימי אצלי, לראות מה אני צריך לעשות כדי שהוא לא יפספס. אבל אין ספק שיש בחוגי עיתון הארץ הרבה דמוניזציה, הרבה הכפשה שבכלל לא מתקרבת למציאות, בסדר? לא מתחיל, אני ראיתי, כשישבתי ודיברתי עם אני משחזר דברים מהעבר, כל כך הרבה הכפשות שלא מתקרבות בכלל למציאות, לא מתקרבות בכלל, אין קשר. אז אני אומר לך, תראה, אני רוצה ללמוד, וזה חשוב לי ללמוד, ואני מוכן לעשות פעולות, אני לא מוכן, יש גבול שאני לא מוכן לעבור אותו, כמו הגבולות שאמרת. אבל זה אותו דבר, אתה מבין, הגבול של אמא שלי, אצל אמא שלי בבית על המקרר, יש צילומים של ילדים רעבים בעזה, מחזיקים סירים ומחפשים אוכל, והיא אומרת, זה ג'נוסייד, ואתה מספר לעצמך סיפור, שאתה אומר לעצמך שזה לא ג'נוסייד, אבל זה ג'נוסייד, ככה זה נראה, כשמורידים פצצות מהשמיים, ולא נתנו להם את החינוך שהם היו יכולים לקבל, ואנחנו עם סגולה, ואנחנו היינו צריכים למצוא את הדרך, שגם הם יוכלו לעמוד על הרגליים, לא לגרום לנו להרוג בהם, וגם למצוא דרך שהעולם לא יכעס עלינו ויעניש אותנו, ויחרים אותנו בצורה הזאת. הרי אנחנו עם סגולה, אנחנו אמורים לדעת לעשות את זה. אני מסכים איתך, אני לא חולק על מה שאתה אומר, אני רק אומר שעד שזה יקרה, אני מסכים איתך אמיתי, לא בכלל דו-שיח, אמיתי אני מסכים איתך, אבל אני אומר, עד שזה יקרה, אני אראה שלא יניפו לעסקים, ולא יעשו לי עוד פעם את 7 באוקטובר. אבל אני חוזר, אני רוצה לקשות עליך בדבר הזה, אני אומר לך, אני זז, מה זה זז? אמרתי לעצמי, כשרקדתי איתכם פה, הזמנת אותי לרקוד, אני את המילים של השיר לא מכיר, ואני אפילו לא יודע למה אני רוקד, וישר נעמדים פה טלפונים, ואתה רב מפורסם, ועוד 20 דקות זה יהיה ברשתות החברתיות, ואז אני פה רוקד איתך במסדרון, ומחזק את הגזען, גם אני גזען. ככה, כי מבחינת הציבור, לא. שרואה בך גזען, אני פה איתך, נותן לזה יד, מה שאני רוצה להגיד לך זה שאני זז, אני מסתכן, אני זז. ואני חוזר לפרשה הזאת של אברהם, שחוצה למצרים ומשקר למען המטרה שלו. האם יש רגע שבו אתה אומר, אוקיי, רגע, יש פה, לא, יש את התורה הכתובה, אבל יש פה גם תורה שבעל פה. מה עושים איתה? יש לי תשובה לך. אני רוצה ליצור אותך גשר, אבל אני לא רוצה אותך... תנסה, אני לא יודע, אני לא בטוח שאני אוכל להתמודד עם זה, אבל בוא ננסה. אני אגיד לך מה שאני חושב, תשמע. בזמן ישבתי, נפגשתי עם מזכ"ל מרץ, אורי זקי, הוא סיפר לי בדיוק כמו שאתה מספר, שכולם אמרו לו, גבעת, אתה הולך לפגש עם הרב אליהו, נפלת על הראש, וכו'. ואמרתי לו, אתה יודע מה? אצלי, במיליה שלי, אף אחד לא אמר לי, אתה הולך לפגש עם אורי זקי, אתה השתגעת, נפלת על הראש, גבעת, אמרו לי, יאללה, כל הכבוד. אתה יודע מה? אני חי בחברה פתוחה, כל אחד אמר לי, אתה נפגש עם דוד שוקן, וואלה, זה מרתק, צריך להיות מרתק. אף אחד לא יגיד לי איך עשית את זה. כי כל הגמרא שאנחנו לומדים מכיתה א', זה תקשיב בצד שני. אבל תשמע, את הדבר הזה אני גם יכול להגיד. אני גדלתי בבית שעל הדגל שלו היו ערכי הפלורליזם והדמוקרטיה והחופש. רק דגל. ולמדתי, בעיקר לאחרונה, שזה בעיקר דגל. שהקול שלי מתקבל כל עוד הוא בתלם, וכשהוא יוצא מהתלם אז הוא פחות מתקבל, בתוך המחנה שאני נמצא בו. ובעצם אמרתי, רגע, אז איפה הפלורליזם שדיברנו עליו? המאמר הראשון שפרסמתי עסק בעניין של לפתוח את העיתון לעוד דעות. וסקילה, זה היה הדבר הכי קרוב לסקילה, מה שהלך שם בתגובות, הוא לא יודע אם זכית לראות את זה. אז אני רואה את זה. אבל המחנה שם תופס את עצמו פלורליסטי,
ופתוח לדעות אחרות, כמו שאתה תופס את עצמך, פלורליסטי ופתוח לדעות אחרות. אבל אני באמת פלורליסטי. אבל הוא באמת פלורליסטי. הוא לא? אתה בעצמך מספר שלו. אבל עכשיו אני אומר לך שיכול להיות שאם אתה תצא מילימטר מהדרך שלך, אני מוכן... אתה תגיד, רגע, חשבתי שאני פלורליסטי, חשבתי שאני פתוח, אבל אני לא באמת פתוח. זה עולם שלם של דברים שנפתחים שאתה מפנה אליהם את הגב. תשמע... אז אני מדבר לך, אני מוכן להיחשף לכל הערכים שלך. יש דברים שאצלי הם מחסום. כן, בסדר, וזה אותו דבר בצד שני, אז מה עושים? אני מקבל. איך מגיעים? אבל הוא לא מוכן בכלל לקבל אותי, הוא לא מוכן לשמוע אותי. הוא מדביק לי קרניים, שלא קיימות בכלל. וזנב שלא קיים בכלל. אז אוקיי, אבל זה מה שקורה לך, זה מה שקורה לעם היהודי בעולם. נכון? מדביקים לנו קרניים. אני חווה את זה על בשרי. נכון, ברור. אז מה אתה עושה אחרת כדי לשנות את זה? אז עם ישראל הדביקו לו קרניים, שהוא אוכל, שהוא שם דם בתוך מצות, בסדר? הוא התמודד עם זה, בסוף העולם מתפכח, והבין שלא. הוא יכול לרובו הגדול. עכשיו הוא שוב בדרך לשם, ואנחנו... אבל זה זמני. אני מאמין שהעולם, אמרתי לך בהתחלה, ואני אומר לך גם עכשיו, אני באמת מאמין, לא רק שהחצי כוס מלאה, אלא שהכוס הולכת ומתמלאת. העולם הוא בתהליך תיקון. כל היהדות בנויה על זה, שהעולם בתהליך תיקון, מאברהם אבינו ועד היום, תסתכל על ספר בראשית, כולו ספר של פגיעות מיניות. שאברהם ושרה נלחמים בזה, ויצחק ורבקה, ויעקב וכו', כן? והעולם היום אחר. פעם זרקו אנשים לכל לסום, שהתערפו, והיום לא. פעם הייתה עבדות, והיום לא. פעם הייתה בערות, והיום לא. פעם, יש הרבה פעם, והיום לא, נכון? ברוך השם, העולם הולך ומתקדם. גם בתחום הזה מתקדם. זה נכון שיש ירידה קטנה. אנחנו בתהליך חיובי. אתה יודע, אני חושב שהבעיה שלנו היא דומה. הבעיה שלי היא דומה לבעיה שלך, והבעיה שלנו, היהודים, היא דומה לאותה בעיה. כן, אתה משמיע את קולך, ולא מוכנים להקשיב לך. משהו אתה עושה הקול שלך מדביקים לך קרניים, כמו שאתה אומר. ואותו דבר עם ישראל. עושה בעולם את הדברים ומדביקים לו קרניים. נכון. במקום להיות עסוקים במיליונים שנהרגים באפריקה, משום מה עסוקים במקום לעסוק בטוב שעם ישראל מביא לעולם. כל כך הרבה טוב הוא מביא לעולם. אתה יכול להסביר לי למה שונאים אותנו? מה מקור השנאה של האסלאם כלפי היהודים? יש סיפור בתורה. מי שיקרא ספר בראשית יקרא. תלמד אותי. מה מקור השנאה של האסלאם ליהודים ובכלל בעולם? טוב, ספר בראשית יש תיאור של יצחק שהולך לשדה פלישתים, וכל דבר שהוא נוגע בו הופך להיות ברכה, כמו שקורה אגב במדינת ישראל היום, כן? $60,000 לנפש תוצר לאומי גולמי לנפש, נכון? תל"ג עלה בתקופה האחרונה, כשבמצרים זה ירד מ-4,000 ומשהו ל-3,000 ומשהו, שזה פער של פי 20, נכון? זה גורם קנאה. זה מה שכתוב שם, ויקנאו אותו פלישתים, מקנאים בו, וסותמים לו את הבארות, ורודפים אותו, והוא בורח. כשהוא בורח, הם מבינים שיצחק היה הברכה שלהם. זה הסיפור של יעקב ולבן, וזה הסיפור שקורה לעם ישראל. עם ישראל הוא עם של ברכה. התרומה של עם ישראל לאנושות, ביחס למספרו, 0.19, היא בערך פי 120. אם אתה מחשב, מספר היהודים בעולם פחות מ2 פרומיל. התרומה יותר מ-22%, אז התרומה היחסית לאנושות היא פי 120. ויש עוד הרבה יהודים שהיו באמת מגיע להם שיקבלו פרסי נובל ולא קיבלו. אז בעצם לפי מה שאתה אומר, זה דבר שהולך להמשך לנצח. לא. איך זה ייפסק? ברגע שמבינים שהברכה שיש לנו היא לא בשביל להתנסה עליהם, או לדרוס אותם, או לרמוס אותם, אלא להביא להם ברכה. אז הברכה שלנו זה הברכה שלהם. אבל את זה צריך להדגים. צריך להראות אני בעד להדגים, אבל יש פייק שמספרים שאנחנו רוצים לכבוש את העולם, לשלוט על העולם, לחנוק את העולם, לחלוב את העולם. זה השקר שמונע את הטוב הזה להיות. אבל זה, אני מרגיש שאתה... בורח, כן, כי זה כמו להגיד שהרצפה עקומה. זאת אומרת, אז יש שקר, אז מה עושים עם השקר? אנחנו צריכים לבוא עם הרעיון, ופרסי נובל, תביא את הפתרון, לאיך אתה היום, בזכות הרשתות החברתיות, אתה מצליח להפיץ את דבריך ברבים, תתרגם את הפודקאסטים שלך לשפות אחרות, אני לא יודע מה תעשה, בעניין הזקן או לא הזקן, או הנראות או לא נראות, או להזמין או לא להזמין, אבל איכשהו לשנות את המצב הזה, שאנשים איכשהו מבינים שמה שאתה מביא, זה לא מביא להם אור, זה מביא להם חושך. מקבל על עצמי לחזור בתשובה על המשפט הזה שאתה אומר.
אמיתי, אני אומר לך, לא רק שאני מקבל על עצמי, אני מקבל על עצמי גם ללמד את התלמידים שלי לעשות את זה. אני אומר להם, זה מה שצריך לעשות. להסביר לעולם, להסביר לאיראנים. תקשיבו, אתם באיראן. אם תחיו איתנו בשלום, ולא תחשבו להשמות אותנו, לא היה לכם בעיה של מים. לא היה לכם בעיה של אנרגיה. לא היה לכם בעיה של אוכל. אתם תהיו מדינה עשירה, תהיו גן עדן. אבל אתה יודע, ההסבר, זה כמו עם הנאום של נתניהו. לא הסבר, באמת אני אומר לך. זה לא עניין של אמת, זה לא עניין של אמת. השאלה זה, האם, זה לא כאילו אתה אומר, האם אתה מצליח לדבר את השפה שהבן אדם יכול להקשיב לה? אני אלמד את השפה אתה שלו. תלמד. שנינו נלמד. אתה תצטרך להתגמש. אני לא חושב שצריך להתגמש. לא תצטרך להתגמש? לא הוא צריך. יקשיב לך בלי שתתגמש? אני לא צריך להתגמש. אני היום שאני עדיין לא גמיש, כולי נוקשה, כן? אני אומר את הדברים שאני חושב שיכולים לעשות אותו טוב. אני צריך לומר אולי בשפה אחרת, כן. להמשיל, לשווק, לומר את הניגון הנכון, ודאי. אבל התוכן הוא תוכן אמיתי. לא חושב להגמיש את התוכן. בעבר עבדתי בעולם של תקשורת חזותית, ועשיתי, תקופה שעשיתי את המצגות של חולדאי. הייתי מכין לו את המצגות, ועובד איתו על איך מה המסרים שרוצים להעביר ומה להגיד, ואחר כך הייתי יושב בקהל, ובזמן שהוא מדבר ושומע מהקהל, אם זה נקלט או לא נקלט. אני נזכר בדבר הזה, איתך לגמרי. מסכים איתך. הפתרון זה לא אם אתה אומר את הדברים, האם זה נקלט? אני מסכים איתך לחלוטין. אנחנו צריכים לומר את הדברים, ולבחון אם זה נקלט, ולשפר את המסרים, ולשכלל אותם, ולומר אותם בניגון, ובמינון הנכון, ובשלב אחרי שלב, ברור, זה תהליכי. אבל זה ברור מה שזה צריך לקרות, וזה קורה. זה קורה. זה יקרה יותר טוב אם חמינאי ייפול. כי העם האיראני הוא לא עם רע. ואני חושב שזה אותו דבר בלבנון. בלבנון קורה זה תהליך, שמבינים שחיזבאללה זה קוץ, וזה לא דבר שמועיל להם. ואם אנחנו היינו עוזרים ללבנון, היה שם גן עדן. שוויץ למזרח התיכון הייתה פעם, נכון? זה מה שהייתי עד שבאו מחבלים. אותו דבר בירדן. מי מביא מים לירדני? אם לא אנחנו מביאים להם מים, היו מתייבשים מזמן. ואם ישראל תעשה את הסכמי שלום עם סעודיה, אמיתיים, סעודיה תפרח. היום כל האוצרות שלה, משקיעים אותה. התל"ג הסעודי לא זז. ואם הוא זז, זה רק שוקע. אם אנחנו נעזור להם, אז יהיה להם ברכה. וזה טוב שיהיה להם ברכה. אני חושב שהיום העולם, יש מדד האנטישמיות העולמי, שהליגה נגד השמצה עושה משהו, יש שאומרים ש23% מהעולם הם אנטישמים, ב-70 ומשהו, 78% הם לא אנטישמים, ואני חושב שהאנטישמים הרבה יותר קולניים. אתן לך דוגמה ממשית מימינו. כמו שמאלנים, גם השמאלנים יותר קולניים. אני לא רוצה להשוות. זה האחים שלי. גם שיש לי איתם ויכוח, אני לא רוצה להשוות. אני אגיד לך, אתה יודע, יש בתפילה, יש לי פה אפילו סדור, אני יכול להראות לך את זה, בתפילה, תפילת שחרית מתחילה במילים, הריני אוהב כל אחד ואחד מישראל כנפשי וכמודי. לא תמיד זה זורם לי טוב בלשון, יש ימים שזה קצת קשה לי, אבל אני מתחיל כל בוקר את התפילה בזה, מתחיל כל יום את היום שלי בזה, באמירה הזאת. לפעמים זה קשה, וזה לוקח זמן, אבל זה היעד שלי להתחיל את היום. אני לא רוצה להשוות את האחים שלי, שאני לפעמים חלוק עליהם מכל וכל, לאויבים שלי. אבל כן, אני חושב שהתהליך של נחזור לאנטישמיות, התהליך של האנטישמיות בעולם, הוא הולך ודועך. ואני חושב שהוא ימשיך ללכת ולדעוך. ניתן לך דוגמה, המחשה. אולי לא לכולם זה תבוא טובה המחשה שלי בלב, אבל אומר אותה. אתה זוכר שנתניהו היה בקונגרס האמריקאי, היה שם 2 בתי קונגרס, שבתוכם ישבו 90% מהסנטורים, ו10% הפגינו בחוץ. וכשנתניהו דיבר שם על הגרעין האיראני, הוא אמר להם, אנחנו נלחמים את המלחמה של העולם. כשאנחנו עוצרים את הגרעין האיראני, אנחנו מצילים את אירופה ומצילים את אמריקה. ועל כל משפט שלו,
במשך 58 דקות, קמו הסנטורים ומחאו לו כפיים, 58 פעמים. זה באום? לא באום, זה היה בקונגרס האמריקאי. אלה סנטורים שצריכים להיבחר, וכולם רואים אותם, והם בחרו למחוא כפיים לנתניהו, עם האמירות הכי ברורות שלו, על מה שהוא עשה. ואני חושב שזה יותר משקף, מאשר כלי תקשורת. כלי תקשורת לא משקפים. אני חושב שזה הנאום הספציפי הזה שאתה מדבר עליו. אני הקשבתי לכולו, וכבר זה במחנה שלי זה לא קשר. ומאוד התרשמתי ומצאתי גם חיבור להרבה מהדברים שהוא אמר, ואחר כך הלכתי ושאלתי אנשים אם הם הקשיבו לו. והם אמרו, מה פתאום? זה התהפך העולם, ואנחנו לא נקשיב לו, לא מסתכלים עליו, אלרגיים אליו. נתתי לאשתי, הדפסתי מאתר ראש הממשלה את הנאום, ונתתי לאשתי להקריא את הנאום, וצילמתי אותה, נואמת את הנאום של נתניהו, ואז הלכתי והראיתי את זה למישהי, אני זוכר רגע ספציפי, והיא אמרה, נו, אם רק מי שמנהיג את המדינה הזאת היה מדבר ככה, אז היה אפשר לעשות משהו. אי אפשר לשמוע, ציבור שלהם כבר לא יכול להקשיב, לא משנה כבר מה התוכן של הדברים, ולא מאמינים, ואתה סובל מאותו דבר. אחי. וגם העיתון, זאת אומרת, אני יודע להגיד על העיתון, אני יודע להגיד, לפחות על האנשים שאני מכיר, שהכוונות שלהם הם במקום הנכון. המדינה הזאת חשובה להם, וגם כל הקפלניסטים, האנשים שם, זה בדמם, זה בנפשם, הם נלחמים, מלחמת צדק על המקום הזה, והם לא מרפים, והם פשוט עובדים לפי סט ערכים אחר. אבל אני לא חושב. אני אומר לך, העבודה שלנו הרבה יותר קלה ממה שאתה חושב. אני חושב שברוב הערכים שאתה מאמין, ודאי החשובים שבהם אני מאמין, לא אומר לך הכל, רוב גדול אפילו. והמפריד בינינו, זה הפייק ניוז, זה השקר, לא האמת. אבל אתה קורא בעיתון הארץ ואתה אומר זה שקר, והם מוכיחים את זה עם עובדות, מבחינתם זאת אמת. אז אני אומר לך, תקשיב לי, אתה יכול להאמין, לא יכול להאמין, אתה סבחר. אני אומר לך, תקשיב, אתה יכול לראות, יש לי למעלה מ5,000 סרטונים ביוטיוב, שזה כל השיעורים שאני נותן. אני לא מסתיר כלום. מה שאני אומר לתלמידים בישיבה פה, ובישיבה פה, ובאולפנה ובמדרשה, הכל. אני לא מפחד מכלום. אני אומר את הכל על השולחן. תבדוק, תראה מה אני אומר. מה אני אומר לתלמידים שלי? אני לא יכול לשקר. תראה. לא, אבל אתה אומר שספציפית בעיתון הארץ מפרסמים שקרים. אני לא, תשמע. אתה בודק את זה, אתה מזמין אותם לדבר איתך, אתה מראה דברים אחרים, אתה מקרב את זה אליך, שאתה מסתגר בתוך הקונחייה שלך, והם בתוך הקונחייה שלהם. אני אומר את הדברים שלי בגלוי, לא מסתיר כלום. אתה תדוק, אתה יכול לדעת בדיוק מה אני חושב. אני לא מסתיר. כל יום עולים סרטונים, אני מפה ומשם, אני אומר את הכל, אני עומד מאחורי הדברים שלי. ואם אני טועה, ומישהו יגיד לי, טעית, אני מוכן לתקן, אני לא אומר כל האמת אצלי. אני לא חושב שמה שאני אומר משתקף בעיתון הארץ. אם הם יצטטו אותי, רק דבר שלילי. בעולם, לעולם לא יגיד עליי דבר חיובי. זה שטות. הם מפסידים, אני חושב. אותו דבר, יש ערוצי תקשורת שלא יגידו לעולם דבר חיובי. לא יגידו. והם טועים, הם נפגעים. זה משחק תקשורתי, אבל הם נפגעים מזה. אתה יודע כמה יופי, סליחה שאני אומר לך, כמה יופי יש בעולם החרדי. בעולם החרדי שאני לא חלק ממנו. אתה יודע כמה יופי יש, איזה אור, איזה מתיקות, איזה נועם, אין דבר כזה. בעולם התקשורת של אפילו ערוץ 12, לא עיתון הארץ, ערוץ 13. לעולם לא יביאו דבר כזה. רק את החושך יראו. אתה יודע כמה יופי יש בעולם הציוני, ציוני דתי. ממה זה נובע, אתה חושב? זה טעות של שנאה, של גלות. בגלות שנאנו אחד את השני, היה לנו לב אבן, כך אומר הנביא יחזקאל. לב אבן, ככה היינו. למה ככה? יש לזה סיבות, לא משנה. אבל הדברים שהם מוציאים מציגים עובדות. אין עובדות, זה לא עובדות. אין עובדות? אני לא אומר לך שהכל שקר, חס שלום. אני רק אומר, זה לא אמיתי. אתה מספרים לך על המתנחלים שחותכים עצי זית של הפלסטינים. כן, לא אמיתי. שמע חביבי, אני אומר לך, אני בן בית. כן. בהתנחלויות, בגבעות, בחוות.
לא היה ולא נברא. אני מכיר. שאני אומר לא היה ולא נברא, זה לא אומר לך, יכול להיות שיש קיצון פה וקיצון שם, בסדר? שעושים שטויות, ופה השולחן הזה שאנחנו מדברים, אנחנו יושבים עם הרבנים, ותופסים אותם בציצית ראשם, רואים דיר בלק. מה אתה עושה שטויות? תפסיק עם השטויות האלה. אני אומר לך, פה יושבים גדולי הרבנים של כל הציבור. איך אתם לא מצליחים לעצור את התופעה הזאת של נוער הגבעות? אז אני אומר לך, עוצרים, וזה לא עוצרים. בסוף, תראה, יש אחד שלא תפסת אותו. אבל בגדול, אני אומר לך, כל המיינסטרים של הרבנים, של יהודה ושומרון, יושבים פה על השולחן, והם מתקסים עצה, ותופסים אדם, ומנערים אותו, אומרים לו, תפסיק, אנחנו נוציא אותך מנהל המחנה, ובסוף, יש לך בסוף בקצה של הקצה איזה אחד משוגע, או שניים משוגעים, בסדר, תמיד יש לך. ואז אתה יוצא בפומבי, בטח מפרסם הצעה, אתה יודע, אתה יכול לפרסם גם הודעה בעיתון הארץ, בעצמך, בתשלום. להתנער מדברים שאתה לא מאמין בהם. אני אפרסם ולא בעיתון הארץ. למה? כי אני אפרסם בעיתונים שאני רוצה שזה יופיע, לא בשביל להיות יפה בעיני עיתוני קוראי הארץ. לא מבין, אם אתה פועל לאחדות, ואתה מתנער מפעולות של נוער הגבעות, למה שלא תשקיע כסף ותממן מודעה שבה אתה מתנער מהתנהגות של נוער הגבעות בעיתון הארץ לציבור שכל כך לא מאמין? כי זה יצייר אותם, כי כאילו כל נוער הגבעות המתוק, הוא כאילו פורע. 99% מהם הם אנשים טובים, שמשווים את ארץ ישראל, ויש שם אחוזון אחד. אם אתה אומר, אני מתנער מנוער הגבעות, זאת אומרת, אתה הופך צבעת את כל 100% בצבע שלילי. תמצא את הניסוח, הנה הניסוח. אז אני פרסמתי יותר מפעם אחת בעיתונות, במעריב, את דעתי בצורה, אמרתי, אני נגד תג מחיר. אמרתי את הדברים האלה. אני צריך לומר כל יום, אני לא תג מחיר, אני נגד רצח רבין, אני חושב שחשוב, כן, להגיד את זה כל יום. זה שאתה אומר כל יום, אני לא רצחתי את רבין, זה אומר שאתה רצחת אותו. אני לא מתנצל על רצח רבין, כי זה לא אני. מי שהמשוגע שעשה את זה, שיתנצל. ועיתון הארץ יתנצל. למה שאני אתנצל? לא, אני לא אמרתי שאתה צריך להתנצל. אני אמרתי שאתה צריך להגיד, אני לא מסכים עם מי שחושב ככה. אני יושב פה בחדר הזה, לא פעם ולא 10 פעמים, וכמעט ברמה שבועית, מטפלים באותם פורעים שיוצאים ועושים טעויות. ואני אומר להם, אתם עושים טעות אמיתית, וטעות תקשורתית, וטעות תודעתית, אבל טעות אמיתית, מי הרשה לך לעשות מה שאתה עושה? מאיפה יש לך יותר? מותר לגנוב גוי? אסור לגנוב גוי. מה אתה הולך לגנוב גוי? אין שום יותר. מה אתה עושה? זה חטית אסור. אבל זה מדובר בקומץ קטן, שאתם תראו אותם. בכותרת עמוד הראשון של עיתון הארץ, תמיד אתה משוגע הזה שהלך ועשה מה שעשה. תגיד, חצי כוס מלאה בשמאל, אצל החילונים, שלושת רבעי כוס מלאה. שלושת רבעי כוס מלאה, בעיתון הארץ. אתה יכול להגיד לי תן קצת דברים טובים על המחנה שלי, דבר קצת. אני חושב שהסבא רבא שלך, וכל המשפחה שלך, יש לה מניות זהב במדינת ישראל. עלו לארץ, לפני מלחמת העולם הראשונה, האמינו בחזון, בנו, יצרו, השקיעו. זה אבני היסוד של מדינת ישראל. יש לי הערצה לאנשים האלה. ועל היום, פועלם היום? ועל פועלם היום, אני מעריץ את האנשים שנמצאים היום בחזית המדע של המדינה ושל העולם, שלא תמיד הם מצביעים לאותן מפלגות שאני מצביע. אני מעריץ אותם, אני מעריץ את האנשים שנלחמו למען עם ישראל, שמסרו את נפשם. אתה רואה ככה את עיתון הארץ, שזו קבוצה של אנשים שהמדינה חשובה להם? אני חושב שיש שם הרבה דברים טובים ונפלאים. ואם אני לא רואה מספיק, אני צריך להתחזק. אני חושב שיש לי הרבה, לא חצי כוס, 3 רבעי כוס. אולי יותר. כשהזמנת אותי, רצית לדבר איתי על המאמר, ואמרת בשיחת הכנה שאתה רוצה לדבר על שורשים, ועל התהליך שלי גם. יש משהו שאתה רוצה שנדבר עליו בהקשר הזה? אני חושב שיש איזה תהליך, בעיניי תהליך נבואי, שגם התורה מתארת אותו, וגם הנביאים מתארים אותו, תהליך שעם ישראל לא רק חוזר פיזית לארצו, אלא חוזר ליהדות שלו. ושהתחלנו את השיחה הראשונה,
סיפרתי לך שגם סבא שלי עשה איזה תהליך של... פעם כתבתי ספר על הנבואות שמתגשמות בישראל. ואחת הנבואות שכתבתי להם על תהליך התפכחות, שעבר הרצל. הרצל ב-1895 עוד מדבר על החלום של ההתבוללות, ובאותה שנה לקראת סופה הוא כבר מתחיל לדבר על הקונגרס הציוני הראשון. משה האס, שכתב את רומא וירושלים, הוא מספר שכמה היהדות הייתה מאוסה בעיניו, וכמה הוא התהפך וראה בה את המקור של הטוב והאור. וזה תהליך שקרה לנו אז, קרה במשפחה שלכם, קרה במשפחה שלנו, וקורה גם היום. וזה ממש פסוקים נבואיים שמדברים על את רוח אטומה אוויר מן הארץ, והסירות אליו אבן מבשרכם, נתתי לכם לב בשר, וזרקתי לכם מים טהורים. וזה לא רק תהליך יהודי, זה תהליך עולמי. העובדה שאין עבדות בעולם, זה תהליך מדהים שאנחנו יודעים שאמור להיות, והנה אנחנו רואים אותו מול עינינו. התהליך שיש דמוקרטיות בעולם, ואין עריצות, הוא תהליך מדהים שכל הנביאים מדברים עליו. לא קוראים לזה דמוקרטיה, אבל כן מדברים על הסרת הרוע מן העולם. ואני חושב שאנחנו לא רק צריכים לראות את התהליך הזה קורה, אלא להיות שותפים בו. ואני חושב שאתה שותף בו, ואני מקווה להיות שותף בו, ואני מקווה שהילדים שלי שותפים בזה, הנכדים והנינים, לא יודע, ושעם ישראל שותף, ולפעמים יש טעויות, ולא מתים מטעויות, תקנים וממשיכים קדימה. אז אני ממש חושב אני באמת אשמח להיפגש עם כל החברים שלך, מי שיסכים, שיבואו ויתיחו בי את כל מה שהם חושבים, ואני מציע להם לבדוק אותי, שאני לא מרמה אותם, שמה שאני אומר להם, זה מה שאני אומר לתלמידים שלי בישיבה בצפת, ובכל הישיבות האחרות, באלון מורה, בבית אל, ובכל המדרשות, ובכל מקום שאני הולך. אמרת על בית המקדש, שאתה לא בעד לשרוף, להקריב חזיר בהר הבית, אבל אתה כן רוצה לבנות בית מקדש שלישי בירושלים, ולהקריב, איך זה הולך? 5 פרות אדומות? 3? יש שם איזה עניין כזה? אין דבר כזה. פרות אדומות לא מקריבים בבית המקדש. לא? לא, אבל אני אספר לך סיפור מעניין, אמיתי. פעם היה איזה מיליארדר אחד שהתעורר לתשובה. אתה יודע, כמו בעלי תשובה, לא הכל מאוזן אצלם, אז תמיד... עד שהם מקבל הכל פרופורציה, לפעמים יש משהו ששומח יותר חזק מהשני. והוא בא אליי יום אחד, אומר לי, אני יודע איך להביא את המשיח. נו, מה? אומר, תשמע, אני סוחר מסוק, קונה 100 כבשים, מנחית אותו בהר הבית, מפזר את הכבשים, כולם מתחילים לברוח, יש שם כמה חבר'ה, יתפסו אחד, יקריבו קורבן, מה אתה אומר? הנה, אני מביא את הגאולה. אמרת לו, דיר בלק, אל תעשה את זה. למה אל תעשה? כי בית המקדש זה דבר שצריך להביא אור לעולם, ולא מחלוקת. ולכן דוד לא בנה אותו, שלמה בנה אותו. כי דוד היה איש מלחמות. עם כל המעלות של דוד, הרבה יותר משלמה, אבל הוא היה במקום של הקרב. זה שלב, אולי הכרחי, חיוני, אי אפשר בלעדיו כנראה. מי שיכול לבנות אותו זה מי שלמות, שלמה, כן? היה לו שלמות הבעד שלו, נכון? כולנו יודעים. אבל זאת הדרך. גם בית שני נבנה באופן הזה, לא כשהייתה מחלוקת, כשהיה שלום, וכך גם ייבנה הבית השלישי. זאת אומרת, הבית השלישי, בית המקדש השלישי, ייבנה מתוך הסכמה עם אחינו הערבים, בני דודינו, הערבים שנמצאים פה, ולא, כלומר, הם ירצו בזה. כן, זה מה שאתה מדמיין שיקרה. זה מדמיין. לא הערבים, העולם. ואז הם יהיו מוזמנים גם להיות. זאת אומרת, בית המקדש יהיה לכולם. בית המקדש,
כל אחד במקום שלו. זאת אומרת, אני לא כהן, אז אני יכול להיות בחלק מבית המקדש. כהנים יכולים להיות בחלק אחר, לוויים בחלק אחר, כהן גדול במקום אחר, נוכרים במקום אחר. יכול להיות במקום שלו, בהחלט. אני גם יכול להתגייר, יכול גם כן. יש ספר של הרצל, נקרא אלט נויטלנד. מכיר. יופי. בסופו, יש חלום שהוא מספר איך שהשותפים במחזה עולים לירושלים ורואים את בית המקדש, ונדהמים ממנו, ואז הוא אומר, לא חלמנו 2000 שנה שיהיה לנו בית כזה יפה, חלמנו שיהיה מקום שיביא אור לכל האנושות. מדהים. רוב האנשים לא מכירים את הקטע הזה של הרצל, על החלום הזה שיהיה בית מקדש בירושלים, ביניהם זה נשמע משיחי, הזוי, רק לא. באיזה אופן בית המקדש יביא אור? מה זה אומר? מקום של צדק, מקום של משפט, מקום של חסד, מקום של יושר, מקום שלא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו למלחמה, וכיתתו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות. אבל כן מקום שאומר שאלה טובים מאלה, אלה יכולים להיות יושבת פה, ואלה יכולים לשבת פה. לא, גם בבית שלך זה ככה, וגם בבית שלי זה ככה. יש מטבח ויש סלון, ויש חדר שינה, ולא כל אחד נכנס לחדר שינה בכל רגע. יש, העולם, גם הגוף שלך הוא כזה, יש יד ימין ויד שמאל, ויש לב וריאות, וזה ברוך השם, מקום מתפקד בהרמוניה. כן, אבל אתה אומר, אני אבחר. לא, אני אבחר, אלוקים בוחר. זה אתה אומר. אני אומר. יגיד המוסלמי שמוחמד אומר משהו אחר. אבל מוחמד אומר שצריך לגרש אותך מפה. מוחמד לא אומר את זה. מוחמד אומר שהתורה האמת. כמו שישו אומר שהתורה האמת. מה פתאום? באים פוליטיקאים ומשתמשים בדברי הקודש כדי לעשות את התועבות שלהם. ממה זה נובע? אתה חושב, כאילו, איך יכול להיות שזה מה שקורה? כאילו, אנטישמיות? לא. הפרשנות של דברי הקודש, של הספר שבו אתם מחזיקים ועליו אתם שומרים, התורה, איך יכול להיות שזה לא... איך יכול להיות שהציבור גדול, של הערבים, לא קורא את הקוראן? ערבים גם יודעים, לא קורא, לא יודע, לא מבין, לא מפרש את זה כמוך. אתה יודע מה? אני אשמח, אני שאלתי כמה פעמים ערבים. פתחתי להם קוראן, אמרתי, תקרא את הפסוק, תסביר לי אותו. אתה יודע מה התשובה הייתה? צריך לחשוב פעם נוספת. הסביר לי פעם מישהו, דבר אולי נשמע קצת מתנשא, אבל יש בזה משהו, יש בו הרבה אמת. אתה יודע, יש הלכה שאומרת, שאדם קורא כל יום שישי את התורה, 2 מקרא ואחת תרגום. מה פירוש? אתה קורא כל פסוק פעמיים, אחר כך אתה קורא את התרגום שלו, ואתה מסתכל על הפירוש שלו. זאת אומרת, לא קריאה ראשונה, קריאה שנייה, קריאה מזווית אחרת, עומק. ככה אדם דתי צריך כל שבוע לקרוא את פרשת השבוע. זאת אומרת, לא רק לקרוא אותה, אלא להתבונן בה לעומק. וזה כנראה אין באסלאם. לקרוא את הקוראן לעומק. מי שקורא את הקוראן לעומק, ואני פגשתי כמה שייכים שקראו את הקוראן לעומק, אמרו לי, לפי הקוראן, הארץ שלכם. יהיו מוסלמים שיראו את הפודקאסט הזה, ישראלים, הם יסכימו? הם יגידו, ברור. כן? הם לא... זה מופיע בקוראן. לא 1,000 תגובות על זה? יהיה 1,000 תגובות, מי שלא קרא. מי שקורא, יש... אתה יודע, יציאת מצרים מוזכרת בקוראן עשרות פעמים, מתן תורה עשרות פעמים, שארץ ישראל שייכת לעם ישראל פעמים רבות, למעלה מ10 פעמים. זה בכלל לא פסוקים שנתונים בכלל לוויכוח. אני פעם הייתי יודע לצטט בערבית את הפסוקים האלה, אני לא רוצה לטעות כדי שהם יגיד שקראתי לא נכון, שמשה אומר לבני ישראל, קומו ועלו לארץ שנתתי לאבותיכם, בואו ורשו את הארץ, פסוקים מפורשים, זה לא דבר שבכלל נתון לוויכוח. ואין אחר כך בהמשך פסוקים הפוכים? לא, זה דבר שחוזר על עצמו המון פעמים, זה לא דבר נדיר. הוא מתאר את האירוע של יציאת מצרים, ובדרך לארץ ישראל, ממש כמו שכתוב בתורה.
עם מתן תורה באמצע, ועם משה ביאור וכו', כל התיאור, כי אתם סוף, הכל. כולל האמירה, בואו לארץ ישראל, כולל חטא המרגלים, כולל חטא העגל, כמו שמתואר אצלנו. אין פה משהו, זה לא דבר שאפשר, זה לא דבר שנתון לפרשנות, הוא חד משמעי. אז הם טוענים שאנחנו לא בני ישראל. שאנחנו לא בני ישראל. וזה מוזר. איזה עם בעולם הולך על פי התורה? איזה עם בעולם חזר לארצו אחרי 2000 שנה, כמו שכתוב בתורה? איזה עם בעולם ניצח את אויביו 500? שאלתי אותם, תגיד לי, איך זה יכול להיות שאנחנו רודפים אתכם 500, גם בתש"ח, גם בששת הימים, גם ביום כיפור, וגם עכשיו, איך זה יכול להיות? אתם פי 100 מאיתנו. איך? איך זה? אם לא שאלוקים איתנו. איך זה האדמה פה שהייתה שוממה 2000 שנה, קצת פירה בעין יפה. איך זה יכול להיות? 2000 שנה מנסים ליישב אותה, לא מצליחים. מגיעים עם ישראל, האדמה נתת פה בממוצע פי 3 תנובה, מאשר בכל מקום אחר בעולם. הפרות בישראל נותנות חלב, פי 2 מאשר אירופה. זאת עובדה? עובדה. 12,200 ליטר חלב פרה ממוצע בישראל, 6,100 ליטר חלב פרה ממוצעת באירופה. צריך לבדוק את זה. תאמין לי, אחי. אני מציע שנלך כל אחד לציבור שלו, אצלי זה יהיה סקילה, אצלך זה יהיה, לא יודע מה. יזרקו עליי פרחים. יזרקו עליך פרחים, ונראה אם נשארו עוד שאלות, נחזור. כן, אני חושב שעצם הדו-שיח הזה, ויורשה לי גם לומר בעדינות, עצם היחס החם שבינינו, הוא יראה לאנשים שזאת הדרך. לדבר, להתווכח ולהסכים ולא להסכים, וזה בסדר גמור. כי בסופו של דבר, זאת היהדות. היהדות, כל הגמרא בנויה על זה, של יש שתי דעות, יש הסכמות, בסוף מבררים, מגיעים לנקודת אמת. זאת הדרך הנכונה. אני בשביל זה הגעתי לפה, אתה אמרת לי בטלפון, שאתה מבין שהדעות בינינו חלוקות, ושלא צריך להסכים, אבל אפשר לדבר, ולכן באתי. תודה, אחי. תודה שהזמנת אותי. תודה, אחי.